יש שידור ויש שיגור, והנה, בואו נראה. השועלים המחבלים האלה בקרמים, כל הפיסטוקים, המוסד, והשבק, וכל היצורים. איי, איי, אתם לא יודעים מה אנחנו מתמודדים. אם הייתם יודעים עם מה מתמודדים פה, אז לא הייתם שעננים. טוב, ערב זך, ערב מבורך, מוקדם מהצפוי, מוקדם מהרגיל, אבל אין ברירה, מחר ראש חודש, וצריכים לקום מוקדם, ואני מציע מחר, אני אומר עוד פעם, תחילת השידור, מי שמגיע בעזרת השם, כדאי מאוד, שרי גם פה את כל ה... כדאי מאוד שתצאו מוקדם, כי מחר צפויים להגיע אלפי אנשים, אם לא מאות אלפי אנשים, רגע, אני מסדר גם, כי אני עושה את השידור משני מקומות. אז עכשיו, תראו, אלה שנמצאים באתר חיים עיקר, תעברו בבקשה לאתר שנקרא מפתח רגולה שמארח אותנו. אני אומר לרחלי ולכל מי שעלה פה, תעברו למפתח הגאולה, כי משם השידור רוחבי, ו... עדיף לראות אותו מכאן. טוב, אני עוד טיפה אסדר את זה, שיראה ממש טוב בעזרת השם. עוד שנייה, בינתיים יעלו ויבואו, כל מי שצריך לעלות ולבוא. אז שימו לב, קודם כל, מחר, ערב ראש חודש שבט, מציע לכולם, מי שעולה ועולה, תגיעו בשעות מוקדמות, עדיף שתהיו שם בשלוש, ותצאו מפה בשעה 12:01. כל דקה להיות במקום הקודש הוא דבר שנפלא כשלעצמו, ועושה לכם טוב. זה כמו שאתם יושבים במקום ונטענים בו, כמו שאתה מחבר את עצמך לאיזשהו מתן דמיוני, אז לכן, הר ציון, ההר, הטוב הזה, ההר שממנו, מי שנמצא בו, שתדעו, מי שנמצא בהר ציון, שולט בעולם כולו. בשביל זה עיניהם ורגליהם הטמאות מנסים לשים יד שם. אז קודם כל, שוב אני אומר, אני רואה שיש צופים בצד השני, כמו רחלי, כמו כאלה, תיכנסו, תראו את השידור, מאתר מפתח הגאולה. פשוט עדיף, גם לקוטי וגם לאלה, תעברו לאתר מפתח הגאולה בפיסטוק, אתם רושמים מפתח הגאולה, ואז השידור נמצא. אז מי שמחר מגיע בעזרת השם, תצאו מוקדם, כי אמרו שלמחר אמורים להגיע מאות אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים בכלל לכותל, לעשות שם זעקה גדולה ומרה, מה שנקרא, על המצב הזה, וזה בדיוק המצב שאנחנו נמצאים, של זעקה גדולה ומרה, בלי להפחיד, בלי להרתיע, בלי שום דבר, רק פשוט שנדע ותדעו שכל מה שקורה היום הוא בעצם הכנה ליופי, יופי שעברתם לפה. אני מעדיף שתעברו לכאן, אני פתחתי פה רק שיפתח שידור נוסף, אבל כל אלה שנמצאים שם שיעברו לפה. כי פה יותר קל, ופה כמה אני רואה את התגובות, שם אני לא רואה את התגובות. אז זהו, אז כמה דברים, תראו. קודם כל, מה זה בכלל העניין הזה שאנחנו עכשיו הולכים להיות בו, וכדאי מאוד שתהיו מותקנים. כי אתם יודעים שהם מחדירים חלטת מודע את מה שהם רוצים להחדיר, אנחנו נביא את הדברים... לאו, הערב רב. אני אסביר לכם מה קורה. אני אסביר לכם את הכל, תהיו רק לחכה שיעלו עוד קצת אנשים, ואז אני אוכל להעלות את הדברים. אני לא רואה פה, אם הם עושים את השיבושים הרגילים שלהם. ממש מודר, למה מודר? בגלל הצבע היותר בהיר. תודה רבה. טוב, תראו. הלכנו לכבוד הראש חודש, הראש חודש אצלנו התחיל מהיום. ראש חודש אתה חייב להיות לבוש כמו לשבת.
אז עכשיו תראו, ערב טוב לכל מי שנכנס. עכשיו כדאי מאוד שנהיה פה כולנו באיזשהו קו מחשבה, אני רק פשוט לא יודע כמה צופים עלו פה, כי זה לא מראה לי, אבל לא משנה, הם חלק מהתחבולות. אז תודה, חכה. תודה, תודה רבה. טוב, אתה תכתוב לנו את הצופים, כי אבל אני לא רואה אותו, לא משנה. חיים היקר, שעוזר לנו, טוב, תראו רגע. אז טוב, אם יש 20 אפשר כבר להתחיל. זה כבר שתי מניינים וזה בסדר. אז קודם כל בואו רגע נעשה סדר בתוך כל לילה. אני רק אפתח. מחר, ערב ראש חודש שבט. שראשי תיבות, כולם יודעים, שנתבשר בשורות טובות. ראש חודש שבט, במוצאי שבת, זה ההילולה של הרב הקדוש הבבא סאלי. הרב סאלי והרב שנקרא אביר יעקב, יעקב אבוחצירא, לפי מקורות יודעי דבר משמיים, יחד עם החלבן הקדוש, רבי חיים כהן, יחד עם כמעט כל הצדיקים שאני לא קצרה העירייה מלפרט, זה הרב אברהם פיש, אני רק אגע כמה שמות, הרב ברכה, הרב שרעבי, הרשש הקדוש, ומרדכי שרעבי, והרבה צדיקים, אני אומר עוד פעם, שהם היו חיו כאן בתקומת המנידה הזאת, והם היום בשמיים, פה הם היו כולם בתוך הלמד וב, אתם יודעים מה זה למד וב הצדיקים, בכל דור ודור, הקדוש ברוך הוא שם 36 אנשים, שהם בעצם מופקדים על הקדושה של הדור. עכשיו, אז גם הרב אלעזר וגם הרבה, כל אלה שהיו כאן, חיו כאן, פעמו ונפעמו מתקופת הטרפת הזאת שאנחנו חיים בה. רק שתדעו שהבבא סאלי, מי שלא יודע, לא רצה להיות כאן. הוא, יש לנו תיעוד שהוא פנה לרבי מלובביץ' ואמר לו שהוא רוצה לצאת מכאן וביקש את הדרכתו והצעתו. והרבי מלובביץ' אמר לו, נכון, כי הוא עצמו לא רצה להיות כאן. ובצדק. אני רק כאן אדגיש שזאת לא תקופת גאולה. תקומת המנידה זאת לא תקופת גאולה. זה רק עם שחזר בחלקו לארצו, ורק ניצוצות מעטים ממנו שייכים לאחד משלושת הדברים שהשם שבהם נמצא ישראל. יש את עם ישראל, היום נכון, לבנה צודקת, לבנה צודקת, היום זה ההילולה של הרב יצחק כדורי. יפה. עכשיו אני רק אגיד שלושה דברים, אני תכף אגיע לרב כדורי. דבר מופלא. נגיד עליו, תדליקו נר לרב כדורי, ותדליקו נר, אתם יכולים להדליק כבר לכולם עוד מעט. בקיצור, תקשיבו. אמרתי, יש שלושה דברים. ארץ ישראל, שבתוכה נקבע השם היחידי בעולם, ישר אל, או פה ישראל. עכשיו, אחר כך, יש את ארץ, זאת הארץ הקדושה. יש את עם ישראל, שהוא... הוא נקרא בני ישראל יותר נכון,
בני ישראל זה בניו של יעקב, שהוא הרגל השלישית במרכבה, שהוא אבינו, ויש לו שתי שמות, יעקב וישראל. זאת אומרת, כשהובאו, ועם ישראל, לפעמים הוא יעקב, לפעמים הוא ישראל. ובדרך כלל יעקב זה ירידה, זה ירידה לאחד האדם. וישראל זה יש ראש לאל, זה משהו הרבה יותר גבוה. אני אומר לכל אלה שנמצאים, לחיים תגיד להם שהם יעברו לאתר מפתח הגאולה. עכשיו תראו, אז אמרנו, שלושת הדברים האלה, זאת אומרת, יש בורא עולם, שהוא האל, יש ארץ ישראל ויש את בני ישראל. ואנחנו בניו של האל עצמו, כי אם יעקב הוא חלק מארבעת האופנים שמגלגלים מרכבה, מרכבה זה מרכב A, מרכב השם, לא אכנס עכשיו להסבר מה זה, אבל זה בעצם האנשים, זאת אומרת שיעקב שם את ראשו בהר ציון, במקום שמי שמגיע אליו מחר, הוא חולם חלום על סולם שמוצב ארצה, מתעורר בבעלה, כי פתאום הוא רואה את עצמו בתוך אותה מרכבה בשמיים. הוא אומר, ואני לא ידעתי שאני בכלל שייך לדבר הזה. זאת אומרת, תראו מה זה, בן אדם בן 80, בצניעות, שומר, אחד מבחירי האבות, נחשב הבכיר שבאבות, ואנחנו בניו, או בני בניו, או בני בני בניו. וזה חייב להיות שאנחנו כולנו נתנהל בדרך הזאת בדיוק שנקרא ישר אל. עכשיו יעקב בימי חייו נרדף על ידי, בהתחלה על ידי, על ידי אחי וסב, מגיע ללבן, שני שליחי הסיטרה, זאת אומרת, זה שני הם מלאכי השטן בעצמם, והוא נרדף ומתגבר עליהם. ברגע שהוא התגבר על השטן, הודה לו המלאך של עשיו, הודה בשני האופנים שנקרא שם השם, כי יהודה והודה זה שם ההודיה, אמר לו, כי שרית עם השם ותוכל. זאת אומרת, ברגע שאתה יכול לעמוד במעמד של לשרות, לשרות זה להיות, להתחבר אל האל, לא יקרה יותר שמך יעקב. אתה עולה מהמקום הנמוך בגוף, דובר על הגוף של האדם הראשון, מהעקב, אתה עולה במעלית ישירה לראש. וזה מעמד מחייב להיות ראש אל, כי אתה בכל המובנים שמתוכם השם יוצא, זה ישר אל, זה שר האל, זה כל מה שקשור לבורא ששם בעולם, הוא רצה לשים את בניו ובנותיו, וזה חלק מהאנשים שנמצאים פה היום. עכשיו, הדברים צריכים להיות בהירים ומובהרים לכולם. כי קודם כל, אם אתה יודע את השורשיות שלך, את היסוד שלך, את המהות שלך, את התכלית שלך, את היכולות שלך, את הדברים שהסתירו, כי אתה חי בחושך מוחלט, אתה חי בעולם שכולו שקר, וככה רצה הבורא. זה לא שפתאום נהיה פה שקר. הוא רצה, שאומר, כתוב שהאמת תהיה עדרים עדרים, או האמת תהיה נעדרת, זאת אומרת נעלמת. עכשיו, כשאתה חי בעולם שכל כולו הוא חושך, ואתה ואת, אתם יודעים מה התפקיד שלכם? להדליק את האור. להדליק את האור, את אותם נרות קטנים
שרק ביחד אנחנו אור איתן. כל אחד הוא אור קטן, אבל ביחד אנחנו אור גדול. עכשיו שימו לב מה שקורה פה. מכיוון שאנחנו נמצאים במכה התשיעית של מכת חושך, אז הדבר, אני אומר עוד פעם, לכל אלה שנמצאים פה, אני אומר, לרון המורן ולכל מי שתעברו לאתר, גם לברכה, תעברו לאתר בפיסטוק, מפתח הגאולה. תעברו, כי פה זה רק עשיתי שידור שפשוט יפיץ, והשידור האמיתי הוא ברוחב, כי הפיסטוק לא רוצה שנשדר, אז הוא לא נותן לנו את המגיע לכל אזרח שרוצה לדבר את אשר על ליבו. עכשיו תראו, העולם הזה שנקרא עולם השקר, הוא נקרא בארמית, ככה כותבים עליו חכמים, ככה הזוהר מביא בו, אלמא דשיקרא. זאת אומרת, הוא בנוי על שקר. והתפקיד שלנו בעולם הזה, לחפור ולעדור ולמצוא את האמת. עכשיו, השקר הולך ומתעצם, הולך ומתעצם, הוא תמיד היה פה, אבל תדעו דבר אחד, יש לנו, אחד מהתפקידים הראשונים שלנו, הוא להוציא את חותמו של בורא עולם מאיפה שקברו את החותם, שהשם אפשר את זה. אני אגיד לכם איפה זה נמצא בתוך המדרש. הרי התורה בנויה מפרדס, פשט, רמש, דרש וסוד. אז הדרש, שבו אתה דורש, בו אתה מביא, חכמים מביאים, שהכל, שתדעו, את כל הפרדס כתב הבורא, בשתי התורות שהוא הוריד, התורה שבכתב והתורה שבעל פה אחד, נמצאים בלוחות שבורות, כי השליך אותם משה, אבל הוא השליך פה את האמת. האיסוף של כל אותם שברי לוחות, כי כתוב חרות על הלוחות, חרות, אל תאמר חרות על הלוחות, אלא חירות. החירות שלנו לצאת לחירות היא לדעת מה היה חרות שם. ואם אתה יודע מה היה חרות שם, אתה יוצא לחירות. ומה היא אותה חירות? זה לא פטישים אחד לשני בראש ביום העצבנות. כי אין דבר כזה עצמאות, אין דבר כזה בשיר האידיוטי שלהם שהוא נקרא ההמנון, להיות עם חופשי בארצנו. עם חופשי ממה? הרי עבדים אתם להשם אלוקיכם, ובמקום אחר אתם בנים אתם להשם אלוקיכם. זאת אומרת, אתה צריך ואת צריכה להבין, אתה בא מתוך מקור שיש לך פה עבודה. עבודה זה סוד, עבודה, איזה עבודה? עבודת השם יתברך. הדבר השני הוא להיות בניו, בניו של בן מלך. את בת מלך, אתה בן מלך, אבל זה רמה יותר גבוהה בחשיבה, ואתה צריך לדלג אליה ולהגיע לאותו מקום. עכשיו תראו, אנחנו, באותה אמת שאנחנו מדברים עליה, אז לכל מושג בשמיים יש מלאך. אם יש מצרים, יש לו מלאך. אם יש ים, יש מלאך הים. זה נקרא שר של ים. שר, אז לכל דבר יש לו שר, הם שרים שהשם מינה. ולמושג שנקרא אמת, יש, ולמושג שנקרא שקר, יש, השקר ברצף של האותיות העבריות, שבהם נמצא כל המהות של התובנה שאנחנו נבין תוך כדי הלימוד, זאת אומרת שהאותיות, ה-22 האותיות העבריות, יחד עם עוד 5 אותיות מנצפח, הם הבריאה, הם המאמר שבהם נברא העולם, והם הכוח שאנחנו בעצם מתקשרים, או יותר נכון, מתאחדים אחד עם השני, בזכות אותה שפה העברית. עכשיו, השפה העברית היא בעצם מלשון עיבור, שבו מתעברת בנו הנשמה האמיתית שצריכה להיות, בנו לא הנשמה שקיבלנו כשנולדנו, לתוך עולם של שקר, שזה משן, מלשון העיבור, ויש בזה סודות גדולים של עיבור וריבוע, וזה סוד המקדש, וזה סוד ההתעברות, והעברית
בתוך שפה, אם אתה לוקח את כל המודל הזה ביחד, נגיד הריבוע שמורכב משישה קצוות, זאת אומרת, אתה היהודי, הגבר היהודי, שזה לא משנה ש... זאת אומרת, יחד עם בת זוגתו, עם אשתו, זאת אומרת, הם יחד, הם אותה נשמה, הם אפילו, לא רק שהם אותה נשמה, הם אח ואחות סיאמים בצד הרוחני. זאת אומרת, ולכן הצד של האישה פטור מהמון דברים שהוא עושה, כי אין טעם שאותה נשמה תעשה את אותו דבר. לכן יש חלוקה. עכשיו, הדבר שצריכים להבין איפה הוא נמצא, זה בעצם כשאתה קם בבוקר יהודי מצווה להניח תפילין. אז אמרנו כבר בפרקים קודמים, וזה תביאו את החידוש בשם עומרם, שלהניח תפילין זה להניח לדברים התפלים של העולם הזה שהם כולם שקר. אתה עכשיו רץ להוסיף חדר לבית, להחליף את האוטו, להחליף את הרעיתים, להתקדם בעבודה, זה עולם השקר. וזה חייבים להבין. עכשיו, הדברים מבחינת הרעיון המרכזי שתמון בהם, זה בעצם שאנחנו חייבים לפענח את אותו שקר שאנחנו מצויים בו. אז קרש כתב... משה היקר, שהוא גילה את השקר בחרטרונה. בסדר, זה שלב. אני גיליתי אותו כבר עשרות שנים קודם. ויש עוד אנשים שגילו את השקר, אבל הם היו צריכים לדקדק, לחפור, למצוא איפה השקר הזה, מאיפה הוא מתחיל ולאן הוא ממשיך. עכשיו, הנה פה אני כבר, תוך כדי שאני מזכיר, הנה מה שכותבת... מה שכותבת בת שבע יקרה, אלו פרטי הבנק ופרטי העברה, בעזרת השם שתעבירו, שנוכל, תעבירו תרומות, צדקות, מעשרות, כל מה שאתם יכולים, כי עם הכסף הזה, בעזרת השם, אנחנו נוכל לעשות את המהפכה שצריכה להיות פה בארץ. אבל אתם צריכים לעשות את זה ברוחב לב ובשמחה. אישה לא צריכה להניח תפילין, זה לא עניין של איסור או לא איסור. ברור קודם כל זה בא מתוך מונח של איסור, למרות שזה לא כתוב במפורש, אבל בשביל זה יש את הפרדס, כי אתה מבין, זה כמו שתיכנס עכשיו למכונית איזושהי, ובמקום דלק תשים מים. זה בדיוק מה יקרה לאישה שתניח תפילין. זאת אומרת, לא יקרה בזה שהוא ממש... עכשיו שתדעו שאם גוי מניח תפילין, הוא חייב מיטה. צריכים נורא להיזהר. יש כל מיני אנשים שלא מודעים לזה, שהם רוצים לזכות, ראיתי אפילו חב"ד, עושים לזכות לפעמים בטעות גוי. עכשיו אם הוא מניח תפילין, בשמיים נגזר עליו דין מוות. אז תראו. הדברים האלה, מבחינת הרעיון שתמון בחורים, אבל אני לא רוצה להיכנס כי זה לא השיעור, אני רוצה להגיע לדברים הרציניים. אז אנחנו דיברנו על ארץ ישראל, עם ישראל, בני ישראל, התפקיד שלך פה. נכון, יש, הסיפור של אשתו של רבי מאיר הוא סיפור מיוחד, קיצוני, יחידי בעולם, ובכלל, אם אתם תלמדו טוב את הסיפור של אשתו של רבי מאיר, לטוב וללא טוב, יש שם הרבה דברים קיצוניים שאינם אלא באו ללמד אותנו למה למשל דרכה, למה לאישה לא טוב להניח תפילין. אתם יודעים, אמרנו שאמרתי באחד ההרצאות שהייתי לא בצילום, אז דיברתי עם אנשים ואמרתי להם שהעבודה הזאת, עבודת הפרח של מצרים, זה עבודת הפה הרך. זה לא מה שחושבים, זה לא מה שלמדת כשכתוב בחומר ובלבנים. היום כולם עובדים את החומר והלבנים, ברגע הזה, בדקה הזאת.
כי אין מישהו כמעט במנידה הזאת שהוא לא עבד לחומר ולבנים. מהו החומר ומהו הלבנים של היום? זה המסגרת שבה אתה חי, מה שנקרא דירה, בית, וילה, או לא משנה מה. איך אתה יודע שאתה עבד שלה? עזוב, לא להיכנס לזה, שלא יהיה, זה לא, זה שיעור מורחב מאוד על ברוריה וקלות הדעת, ושזה אמרנו, הסיפור של ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס, זה סיפור לא פשוט, לא לעיכול ולא להבנה ככה ברגע, זה שיעור מורכב, וזה ארוך, וזה לא הזמן. ולכן הצד הקיצוני שבו היא הניחה לפרקים תפילין, לא באופן תדיר. הוא בא ללמד אותנו, כמו שהגמרא מלמדת, גם מה לא לעשות או מה אסור לעשות. וכדאי שתהיו בתוך הסיפור הזה, פנימה להבין אותו, וזה לא כרגע העניין. היא רצתה להוכיח את קלות הדעת של אנשים, אז היא... עזבו, זה לא השיעור. לא רוצה להיכנס לזה, זה מסובך ומורכב, ואנשים לא יבינו את השיעור אם תעשה אותו כרגל אחת על ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס. עדיף להדליק נר לרבי מאיר בעל הנס, ואיתו לבקש ממנו את הכוחות שהוא קיבל, וגם כן בזכויות של אותה אשתו. אני מבקש עוד פעם מאנשים שעולים לשידור, והשם שלהם בפיסטוק כתוב באותיות לועזיות. האות הלועזית היא משרתת את השטן. תעשו לעצמכם טובה ולי טובה גדולה. אם את חייבת, למשל, ריקי אלון, אם את עכשיו חייבת להשתמש באותיות האלה, תדעי שהם, אם יש לך תמונה שלך מתחת באותיות לועזיות למעלה, אז את עושה לעצמך את החלק הקשה ביותר שיכולת לעשות לעצמך בחיים או לעצמך. לכן גם אל תחשפו אותי, כי אני רואה את הכתוביות, כשזה לא אותיות עבריות, אמרנו בעברית זה סוד העיבור, סוד המעבר, מעבר לזמן, מעבר לחומר, אתה מתחבר אלוקות, לכן אתה עברי, לכן את עברייה, זה עבריה בעין. אז לכן הדברים האלה, כשאתה או את משתמשים באותיות האלה, אני אמרתי בהרבה שיעורים, אני אחדד את זה, כדאי לכם להוציא מהבית כל חוברת, כל ספר, כל שקית, כל בגד שיש עליו את האותיות של הכישוף. גם נעליים, הרי כתוב, של נעליך מעל רגליך, כי המקום שאתה עומד עליו קדוש הוא. עכשיו תראו, אז כמובן שיש לזה כמה פירושים, והעניין של אחד הפירושים, לא זה של נעליך. אם היום, אנשים לא מודעים לזה, אבל הנעל שאתה נועל, היא בעצם נועלת אותך. כי קודם כל היא נעשתה בידי גוי, דבר שני, היא נעשתה בשביל לחשף אותך. יפה, יפה שהוא לקח את זה, פקוד יפקוד, השם יפקוד, אומר, סליחה שיצאתי מהעניין, מה שאומר חיים היקר, הוא אומר ככה, פקוד יפקוד, זה שם הקוד, או שם נקודת העזרה, שבו יוסף אומר לעם ישראל, פקוד יפקוד, שם אם תעלו את עצמותיי מזה, וגם הקדוש ברוך הוא אומר למשה, פקוד יפקוד. עכשיו תראו, זה בשפה שלנו זה להפקיד.
להפקיד זה כאילו לקחת ולהפקיד בידי מישהו אחר את החירות ואת הגאולה של עצמך. עכשיו, המישהו הזה צריך להיות מישהו שאתה סומך עליו. זאת אומרת, אם אתה לא מפקיד היום למה שאנחנו מבקשים, זאת אומרת שאתם לא סומכים. אם אתם לא סומכים, לא תגיעו לגאולה אף פעם. נסביר לכם למה. שאלו שניים מגדולי הדור של כל הזמנים, אחד זה רבי מאיר בעל הנס, והשני זה רבי שמעון בר יוחאי שכתב את הזוהר. שני ענקי עולם שאמרו ככה, שאלו אותם, איך הגעתם לרמה הזאת של כל כך הרבה כוחות לשנות, להחיות מתים, לשנות את הטבע כרצונם? רבי שמעון אומר, והבורא מאשר את זה, שהוא לבדו יכול להציל את העולם. הוא לבד. איך הגיע אדם יליד אישה לכוח שמלאכים לא מסוגלים להגיע, שהם משרתי השם לידו? הם אומרים, הם הגיעו בגלל דבר אחד. רבי עקיבא היה הרב שלהם. ורבי עקיבא, כל מה שהוא אמר להם, כל מה שהוא אמר להם, ככה הם מעידים. מעולם, תקשיבו טוב, לא ערערו. מה זה ערעור? ערעור זה לא מחשבה. אם נגיד עכשיו אני אומר לאנשים, צריך להקים בשביל להילחם בעולם השקר הזה, להקים אפיק של אמת. האפיק של אמת, בשביל שיהיה לו כוח, מצריך כרגע בשביל לפתוח אותו לפחות 200,000 שקל עכשיו בקופה, ובשביל לקיים אותו הוא צריך כל חודש את הסכום הזה. עכשיו, איך עושה? זה קל לעשות אותו אם יש 1,000 איש שמשלמים 500 שקל. הרי מעשרות, אם אתה בא לפה ולא באת לצפות ולקבל מידע וללכת, אני לא צריך רייטינג, מספיק לי 5 או 10 נאמנים, שמה שאומר הרבי זה כמו אצל רבי עקיבא, זה חותם הבורא עצמו. אם אתה, עכשיו מה הם אומרים? מעולם לא ערערנו. אתם יודעים מה זה לערער? לערער זה אפילו לא לחשוב. לערער זה שיעלה לך זיקה במחשבה, אולי האיש הזה פה הוא לא אמיתי. אם אתה, יש לך ערעור כזה, צא מהשידור. באמת, תעשי לעצמך טובה. אל תהיו פה. כי אם אתה מערער, אתה יוצר את, אתה מעלק, המעלק, המעלק זה הספק, כי יש לך ספק על הרבי, ויש לך ספק עם מה שהוא אומר הוא אמת. עכשיו תראו, ואני לא בא פה לקחת אף אחד לאיזשהו מסע וירטואלי. אני רוצה להדגיש שכולנו נבין, אנחנו בסכנה קיומית. מי זה אנחנו? כל העם הזה, גם העולם, אבל בעיקר בניו של יעקב ישראל. הסכנה הקיומית היא מעבר לדלת. היא כאן, והיא הולכת חס וחלילה להעצים כבר בימים הקרובים. הולכת להעצים, ואתם לא רוצה לדבר, כי מחר אנחנו כשעולים להר ציון, אתם לא תראו את זה בעיניים. אבל אם אתם באים ומביאים איתכם מכל טוב הארץ, ושמים על השולחן, ומבשלות, ומבשלים, ואופים בעצמכם, בידיכם, ואנשים אוכלים ומברכים, ברכת שלפני וברכת שאחרי, אתם מעלים קורבן במזבח. והקורבן במזבח הזה, במקום הכי קדוש בעולם, שרק מעטים זוכים כי אין להם זכויות להגיע בראש חודש כבר כמה שנים טובות, ברוך השם. ואז תבינו דבר אחד. כש
כשאנחנו נמצאים שם בשמיים, יודעים שיש שליחים למקום. יש. אני לא בא מדעת חיים עיקר, אלא אני בא מדעת חיים כהן החלבן, שקיבל את מפתח הגאולה. מה זה מפתח הגאולה? זאת אומרת, הוא יודע את סדר הגאולה. והפוטנציאל שתמון באיש הזה, שהוא סוג של היום עולה ויורד, זה אומר ש... והוא מנחה אותי, והרי אני עושה את שליחותו, כי הוא הגיע לכאן בגופו. ואם, מי שלא מבין, אם הוא הגיע לכאן בגופו, זאת אומרת שזה כבר מעבר לכל דבר. ומכיוון שבתקופה הזאת כביכול אין ניסים, כי לא, זאת אומרת, אין ניסים שרואים אותם, ויש ניסים שאנשים פשוט לא מבינים שזה ניסים, כי הכל הוא בחזקת נס. אבל בשביל שיהיה ניסי מצרים, בשביל שנוכל לצאת ממצרים, אז אנשים רוצים לראות את הדברים שמעל הטבע. אנשים כמוני שחיים מעל הטבע במחשבה, אז אתה, ואתם גם יכולים להיות שם. כי אני לא יודע לאן שמוביל אותנו. אני רק יודע שיש פקודות ואותם צריך לעשות. אמר לי לפרסם, את זה אני עושה. עכשיו, ולכן צריכים להבין, אבל כשאתה שומע ממישהו, אם אתה מאמין למה שהוא אומר לך, ראיתם פעם אצלכם בבית מישהו שיצא מהעולם? ראיתם פעם מישהו כזה? עוד שנחשב לאחד הקדושים הכי גדולים שהיו פה בארץ הזאת, בתקופה הזאת של השנים האחרונות. זאת אומרת, האיש אין עוררין היום, לכו עכשיו לסנדריה, ותראו שעולים לשם מאות אנשים כל דקה נתונה. עשרות או מאות אנשים. מה, הם לא הכירו אותו בכלל. מה הם עושים שם? זאת אומרת, הוא זה שקיבל אחרון את מפתח הגאולה. יחד עם אותם למד וב צדיקים. משמיים שלחו אותו לכאן, לבית הזה, למקום הזה. וזה לא סיפורים, מי שחושב שזה סיפור, מי שחושב שזה איזשהו חלום, זה לא חלום. זה היה ממש וקרה כאן, ולא במעט זמן אחרי שהוא הסתלק. וכשאתה רואה מעל הטבע, אתה גם רואה אותו. הייתה פה אישה, של אחד שרואה דברים שאנשים, ויש כאלה נשים ואנשים, שעמדה בשידור, והייתה מצלצלת, ואומרת לי, תשמע, אתה יודע שהחלבן עומד לידך כשאתה מדבר? אז קודם כל צריכים להבין, אם אתה רואה מעל הטבע ורוצה לקחת את הדברים ולהבין שדווקא מעל הטבע אתה יכול להינצל, כי בכל מה שיש בטבע, בכל מה שיש לך כאן באלמא דשיקרא, בעולם שכולו שקר, אתה כבר הבנת או הבנת שאין לך סיכוי. אין לאף אחד סיכוי להינצל במלכודות שהונחו פה בכל מקום. ולכן, כשאין לך סיכוי, אתה צריך להגיע למצב של הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. ואיך זה יקרה? אני עכשיו אגע בכמה נקודות ציון, ולכן מאוד מאוד חשוב שמה שהתחלתי להגיד קודם על העניין של מה לעשות. והמסקנות, ואו ככה הורידו לי משמיים, אני מסביר לכם איפה השקר נמצא. השקר נמצא בכל מה שנקרא תקשורת. כי כל מה שאת ואתה וכל המנידה הזאת יודעת, מודעת, חושבת שהיא מבינה, רואה, צופה, קולטת, וממקור אחד בלבד, שהמוטו שלו הוא חינוך ותשקורת. זאת אומרת, בחינוך זה מה שהלעיתו אותך בשקרים שלהם מהרגע ששמו אותך במעון אצל הגננת ציפורה. והמשיכו איתך לתואר שמיני של שקר אחד מוחלט.
אומרת, מכיוון שאין ולא הייתה לך שום תחזית אחרת להבין את השקר. ואתה הסכמת לו מתוך מודע ומתוך תת מודע. וברגע שאתה סוחב וסובב את השקר, התרגלת אליו ונהיה לך נוח לחיות בתוכו, איתו ולצאת איתו לכל מקום שאתה הולך ולהסכים איתו. עכשיו, והשקר הלך והתעצם עד כדי כך שאנשים נהיו ממש סוג של זומבי, רובוט תעשייתי שאיבד את כמעט כל המהות הרוחנית שאמורה להיות לאדם עברי. והאנשים שנשארו ונותרו הם כל כך מעטים ומועטים שאתה לא יכול אפילו לספור אותם בלשכה המרכזית. אתה לא יכול. למה? כי כשאתה, אפילו אנשים, ועכשיו הקטע הוא שזה מגיע לאנשים, שזה בין אתה ואוריך, ההורים, שכבר שנים דבוקים למסך, אתה בא ואומר להם, תשמע, הממשל הזה זה שקר, הצבא זה שקר, אנחנו פה חיים במעטפת, אין בתי מחלות, שם רק הורגים אנשים, המציאו מגפות. אז ההורים שלך מסתכלים ומסתכלים עליך, מה קרה לביתנו או לבנינו. והם חוזרים מהר לזומביות שלהם, ואז מקסים אותך ואותך מתוך חמת ירדה ממנו דעתו. וזה קורה לכל אלה שאו התעוררו או שהם קלטו שמשקרים אותם. הם קלטו שהאמת נמצאת, אבל אף אחד לא רואה אותה, רק הם מתחילים לראות. ובדרך כלל הם נחשפו לזה באמצעות אותה מערכת של שקר, באמצעות שידורים של חיים עיקר שהתחיל עם זה, ואחריו יש מיליוני מעתיקנים. יכול להיות שזה טוב, אבל בעיקר זה רע. למה? כי מעכבים את הגאולה. זאת אומרת, שמישהו שומע את התכנים ואחר כך הולך ואומר אותם בשידור זה או אחר, זאת אומרת, הוא בעצם, לפי אבותינו הקדושים, שזה אברהם, יצחק ויעקב, לפי המשנה, כל המביא דברים בשם אומרם, מביא גאולה לעולם. זאת אומרת, והם לוקחים את זה מדוד המלך, ששמע הלכה ורבע, שתי הלכות, משמעי, והוא קורא לו אלופי, ראי. זאת אומרת שזה דברים שצריכים להבין. זאת אומרת, אתה יכול, כי למה? יש תדרים. זה כמו שעכשיו, זה נקרא בשפה שלהם סיגנל. זאת אומרת, יש תדר שיצא מפה מסוים. הפה המסוים הזה זה נפש, נשמה וגוף שהתחברו ביחד, יחד עם היחידה, והוציאו תדר. עכשיו, זה כמו השפע שהשם מוריד לעולם. השם מוריד לנו שפע, ובדרך יונקים ממנו החיצוניים, ולפעמים השפע לא מגיע לאן שהוא יצריך להגיע, כי גנבו אותו בדרך. אותו דבר זה עם התדר של המילים. אם אמרנו שכל העולם הזה אותיות עבריות, ואותיות העבריות שהן מנוסחות ומבוטאות כסדרן וכהלכתן, ובתוכם יש שורש אמיתי של אמת, זאת אומרת, האמת שיצאה מהפה המסוים הזה, חייבת שהצד השני יגיד, שמעתי מאותו אחד ששמעתי, הייתי בשיעור, הקשבתי, והוא אמר ככה וככה, זאת אומרת, הוא קירב את הגאולה, זאת אומרת, הוא בעצם עצר בדרך המון המון עשבים שוטים, המון המון, מה שנקרא, קטיעות של רצף, שאמור היה, זה כמו שאתה עושה טלפון שבור, אתה אומר למישהו, אתה הראשון שהתחיל, זאת אומרת, אתה אומר לראשון ולשני, אבל ברגע שהוא הביא את המחשבות שלו ולא מה שהוא שמע, זאת אומרת, בסוף הטלפון שבור, הגיע משפט אחר לגמרי. אז זהו, אז עכשיו,
החיצוניים האלה שאנחנו מדברים עליהם, הם פה סביבנו, נמצאים לידינו, אבל יש פה לקחת את הדברים לתוך אותה מערכת שממנה אנחנו יכולים להבין איך העולם הזה קיים, לא לפי מה שלימדו אותנו. עכשיו תראו, אז מה עשה השם? השם עשה, אמר זה לעומת זה עשה השם. זאת אומרת, כל עולם השקר הכניס אותו למקום שנקרא רשתות. רשתות זה מלכודות. זאת אומרת, מה הם המלכודות? את או אתה עכשיו ברגע הזה נמצאים ברשת חברתית. זאת אומרת, מלכודת חברתית. אם יש לך את היכולות ואת נקודת התארה הפנימית שהשם נתן לך, שרוצה להצילך, אז אתה לוקח את אותה האמת שנמצאת מפוזרת בין אלפי שידורים או בין אלפי תופסים, שזה מילות של פוסט, ואתה מתוכם שואב או שואבת את הידיעה האמיתית. עכשיו, מה קורה? אנחנו היום נקודה בים. זאת אומרת, אם עכשיו יש פה 10 צופים, מה זה לעומת 10 מיליון? 10 צופים לעומת 10 מיליון זה 0.00.00. אבל זה בכוח של המספרים שהם כותבים. אבל זה לא נמצא במספרים האמיתיים, כי עם ישראל יש לו שם. אתם תהיו לי עם סגולה. הסגול הזה, יש דבר שנקרא בפיזיקה גרעינית, איך שתרצו לקרוא לזה, באלה שחקרו את תורת הסוד, מה זה בעצם עם סגולי. עכשיו, יש מי שלמד פעם פיזיקה, יודע שלכל חומר בעולם יש משקל, ויש את המשקל הסגולי שמאפיין אותו בעצמו. מהו המשקל הסגולי? המשקל הסגולי הוא בעצם קובע שלכל, נגיד, תיקח טון קש, קש הרי, מה המשקל הסגולי שלו כשהוא 3 חוטים? 0.00.00. אבל תיקח מתכת, ותשים את על המשקל, זאת אומרת, בעין שאתה מחזיק, הקש אין לו כביכול, אפילו שהוא גוש של קש, אין לו משקל. לעומת זאת, כך גוש של מתכת או של אבנים, ותראה חתיכת משקל. אז מה עומד פה? זאת אומרת, אבל אם תיקח טון, תשים את שתיהם על המשקל, טון זה וטון זה, אז שתיהם טון. אבל מה הקטע? שיש בתוכם פוטנציאל. הפוטנציאל, בוא נקרא לזה בשפה שלהם, הפוטנציאל האטומי, או הפוטנציאל של המשקל הסגול שיש בתוכו, שהוא בעצם הסגולה הגדולה שנמצאת פה, וכשאנחנו, עם ישראל, זאת אומרת, יש כמוך עם ידיים, רגליים, פה, אוזניים, שערות, מיליארדים של סינים, גויים, סלאבים, צ'רקסים, רוסים, הם גרים לידך, יש לך שכן ערבי ויש לך שכן רוסי שהוא הולך למנזר. זאת אומרת, הוא נראה אותו דבר. אותו נראה כביכול באותה צורה. אבל המשקל הסגולי הפנימי של שניכם זה בין הקש לבין הפלדה. או שתיקח יעלום, מי שמכיר איך נראים יעלומים. זאת אומרת, יעלום, יש יעלומים קטנים, שהם נקיים, מה שנקרא, אין בהם נקודות שאתה מסתכל בעין, מה שנקרא, מתוך המכשיר הזה, אז אתה רואה כמה נקודות יש ביהלום, אין הגדול ואין הקטן. זאת אומרת, יכול להיות יהלום גדול, שכביכול שווה מלא יותר כסף כי הוא גדול, אבל הוא מפוצץ בנקודות שכל שוויו הוא כמעט לא שווה, לעומת יהלומים קטנים שהם נקיים. זאת אומרת, או בכלל, אם אתה מבין שלמשל, אתה לוקח גם בין מתכות, יש סוגי משקל שונים בסגולה שבהם. אותו דבר בבני אדם. עכשיו, מה זה אומר בבני אדם? אתה, שיש לך ברית מילה, כשנולדת לאמא עברייה ולאבא עברי,
והשושלת שלך אחורה מדויקת ולא נפגעה בדרך. כן, אסביר לכם למה. יש הרבה אנשים שבאילוץ הזמנים, פעם היו מוכרים את הכהונה למשל, בבית שני, ואחרי זה הרבה אנשים הדביקו להם את השם כהן. זאת אומרת, והם לא כהנים באמת. זאת אומרת, היום הרוב הכהנים הם לא כהנים באמת. אבל יש דרך לבדוק את זה, יש דרך. זאת אומרת, במשקל, לא במשקל אלא במעגל הגנטי שלהם, מצאו שבין זרע כהנים האמיתיים לבין זרע שלא כהנים, יש הבדל גנטי. כמובן שהממסד לא רוצה שתדעו על זה, וגנז את זה והחביא את זה. עכשיו, אז אני, עכשיו תראו, אז קודם כל אז אמרנו, הבנו שבתוכה, בקטע עברי, זאת אומרת, אמרתי, לקחתי את הכהנים כדוגמה, ואתה יכול גם לקחת אנשים שלפעמים אתה רואה שיש להם חזות אירופאית, או, זאת אומרת, בגלל ההתבוללות שהייתה, או בגלל אותו סיפור עם הכוזרים, שבאותו סיפור עם הכוזרים, שאיזה מלך שהיה, שהשתלט על העולם, אמר להם שהם חייבים לבחור בין דת זו אחרת, וחלקם בחרו בדת של ישראל, וקיימו לכאורה חלק, רק חלק קטן, והם התערבבו והשתרבבו והגיעו עד הלום, והם היום נמצאים במצב של שליטה, ככה מספר הסיפור שעומד אחרי אותם רוצי ילדים, או אותם אלה שהשתלטו על העולם, שהם התחילו מאותו עם שנקרא כוזר. אבל אלה רק טיפות בים. זאת אומרת, עכשיו, יש בתוך המערכת שיציאה ממצרים, אומר הקדוש ברוך הוא, כותב בתורה, משה מציין, וגם ערב רב עלה עמהם. מה הרעיון של ערב רב? קודם כל, שאתה מחבר את האותיות, ערב רב זה ערבוב. ערבוב של מה? אז קודם כל אני אעצור, ואני אסביר קודם כל מה זה ערב רב במושג שבתורה. יש כמה סוגים של מחשפים, של מעלים באוב, של אנשים שחיים בעולמות שקוראים להם עובדי כוכבים ומזלות בגמרא, והם עובדי עבודה זרה, והם בעצם באותה מצרים, באותם המצרים, הם היו החלק השליט במצרים, ובמצרים, שנבין איך זה עבד, מצרים האי, אבל זה גם מצרים של היום, לא השתנה כלום, רק היום, במקום שזה יושב פה, איפה שאתם חושבים שזה מצרים, זה יושב באי שנקרא, בשפה שלהם, ברית איש, בריטיש זה ברית איש, כאילו הם עשו ברית עם הבורא, וזאת מלכי אנגליה לדורותם, וכל איפה שיש מלכים, אלו אותם פרעונים. רק לא קוראים להם היום פרעו. זאת אומרת, איתם הם מושלים באמצעות המלך שהם שמו בתו, שנקרא נשיא, שהוא רק עושה דברם בארצות הברית, שבעצם משם הם זה חוליית הביצוע של אותם מחשפי על. עכשיו, איך זה היה עובד במצרים? קודם כל שתבין, מה זה מצרים? למה יש בכוח עצום? ולמה, מצרים לא של מה שאתם חושבים, אלא מצרים של היום זה מצרים, זה לא ארץ, אני לא מדבר כרגע על ארץ, כי אין לעניין הזה בכלל עניין של ארץ, כי הם מחשבים יכולים לעוף מעיר לעיר, מארץ לארץ ועל פית שנייה. זה אמיתי, יכולים לעשות את זה. אבל צריכים להבין איפה זה נמצא. עכשיו תראו, אני אומר כל אלו שנמצאים באפיק הרגיל של חיים עיקר, תעברו למפתח הגאולה בפיסטוק, זה רוחבי ביותר, אני גם אראה את התגובות שלכם. פה אני לצערי לא רואה את התגובות. אומר לי אילנית, אני לא רואה את השאלות, אז לכן אני אומר לליאור פרץ או כל מי ששמה, תעברו לאתר.
מפתח הגאולה, ואז אני אראה את השאלות שלכם. פה משום מה זה נתקע פה, הכתוביות, לא יודע למה. תראו, בואו רגע נבין רגע מה זה בעצם שאתה לומד על מצרים. בואו תבין רגע, תדעו, תורה מגינה ומצילה על החיילים, על כל מה שאתם רוצים, ועל הארץ הזאת ועל התוכניות שלהם להתבטל. יש להם הרבה תוכניות שמתחילות שבוע הבא, הם כבר התחילו, הולכות להחמיר בהרבה בימים בשבועות הקרובים, ואני מניח שיריעת הפתיחה תהיה כבר ממוצאי שבת והלאה. עכשיו תראו, אז יש כמה סוגים, כמה סוגים של מחשפים וכמה סוגים של, ואני רק רוצה רגע להסביר איפה זה נמצא. בעצם כשיצאו מהטבע בניו של נוח, בעצם מכאן מתחיל כביכול עולם חדש. עכשיו, המטען הגנטי שנשאו שלושת בניו ונשותיהם לא היו שונים לפחות ברובם, מאלה שטבעו במבול. זאת אומרת, היה בהם את הרצון הפנימי להילחם בבריאה ובבורא, ואלו התנגזו בעיקר בשני בניו של משניים מתוך שלושת בניו של נוח. ומי הם? זאת אומרת, יש לנו את שם, חם ויפת. אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן הוראה לנוח, שלא ישמשו, זאת אומרת, לא יהיה איש עם אשתו בתוך התהליך של הזמן הזה שהוגדר כזמן השהייה בטבע בתוך המבול, שבו בעצם הקדוש ברוך הוא הטביע את העולם, ובעצם מלבד הדגים ומלבד ארץ ישראל הכל טבע בעולם. עכשיו, היו עוד ניצולים חוץ ממה שאנחנו יודעים בפשט, יש לנו בפרדס, היו עוד ניצולים מהמבול, ביניהם אנשים גדולים מאוד מבחינת הגודל, אבל לא נכנס לזה כרגע. עכשיו, הדברים האלה בעצם יצרו, כשאותו שם חם ויפת, אז הקדוש ברוך הוא מנע מזיווג של בעלי חיים ושל בני אדם שהיו בטבע, ונתן הוראה שלא יהיו, לא ישמשו איש באשתו, אם זה חיה ואם זה בני אדם. האחד שמרד וממנו יוצא נמרוד, מלשון נמרוד בבורא עולם, היה גם אוף שמרד, זאת אומרת העורב, והשני זה חם. חם מתחיל את המרידה וכן שימש מיטתו. עכשיו, מה יצא מאותו שימוש אסור? הוא עבר על איסור, אבל הבורא השאיר אותו חי כתוכנית אלוקית. עכשיו, מה קורה? הבן הראשון שלו שמוליד ילדים, יכולים לקרוא את זה, הראשון נקרא, בוא נקרא את השמות שלהם ונבין איפה אנחנו חיים פה בעולמנו. אחד מהם נקרא מצרים. עכשיו, זה אחד מהבנים של, לא זוכרות כל שעות בעל פה, אבל אתם יכולים לראות ולהבין שיש לנו את, תראו, אלו השמות, וכדאי שבני חם, יש לנו קודם כל, בוא נתחיל על בנים של יפת, כי כביכול הוא הגדול מכולם, מבחינת למה שהולכים, אמרו שם חם ויפת, אז אם שם חם ויפת, אז שם אמור להיות הגדול. אבל התורה פה לוקחת את זה, אומרת ש
ואלה תולדות בני נוח, שם חם ויפת. זאת אומרת, לפי הסדר הכרונולוגי, שם אמור להיות הגדול, כי תמיד מתחילים מהבכור, שם חם ויפת. עכשיו, ויוולדו להם בנים אחרי המבול. ובני יפת, תקשיבו טוב, אלו השמות, גומר ומגוג, ומדי ויוון, ותובל ומשך ותירס, תירס ופרס. עכשיו, מה זה יפת? יפת זה מה שנקרא כל מה שיפה בעולם. זאת אומרת, הם אחראים על הצד האומנותי. עכשיו, והבנים שלו בעצם זה לא בנים שזה רק השמות שלהם, אלא זה מהויות שגלומות בתוך השמות או בתוך האותיות העבריות שנמצאות בתוך התורה. והשמות שלהם זה המהות שלהם. אז יש לך את מגוג, שאנחנו יודעים שמגוג הוא חלק מאותה מלחמה שאמורה לי, התחילה כבר, או שהיא נמצאת כבר ברוב הזמן, רק שהיא תהפוך לפיזית, שממגוג יהיה גם גוג. עכשיו, יש מדי ויוון וטבל ומשך וטירס, ובני גומר, אשכנז וריפת וטוגרמה. חלק מהאנשים האלה בעצם הם, או השמות האלה, אשכנז, זה אנחנו יודעים, כל מה שנמצא בעולם הסלאבי יותר, העולם האירופאי של היום, ושכתוב, וריפת זה כאילו מתוך אותיות של אירופה. וטוגרמה זה משייכים אותם לפי הגאון מווילנה, למשל, שהוא לא גאה מאיפה הם מגיעים. זאת אומרת, הוא אומר, זה גרממיה. כך הוא קורא לה גרממיה. זה, אז קראו לה גרממיה. זאת אומרת, שהם אחרי זה נקראו גרמניה. כאילו, בכל אלה, יש את השם גם של יוד קייט, זאת אומרת, של השם של הבורא. ובני יוון, אלישע ותרשיש, קיטים ודודנים, ואז אלה שמות שמופיעות בתורה אחר כך, ונמצאים גם בתנך, ואני אגע, ומאלה נפרדו יהיה הגויים בארצותם, איש ללשונו למשפחותם בגוייהם. עכשיו שימו לב, לחם, זה אותו אחד שמרד כבר בבורא, כבר בזה שהוא שימש בתיבה, והוא בעצם הניח את את הסמל המרידה. ובני חם, כוש ומצרים, ופוט וכנען. זאת אומרת, ובני כוש, עכשיו זה משתלשל לנכדים, ובני כוש, שבא. אתם יודעים שמשה רבנו, שאנחנו לא יודעים עליו הרבה, מלך בכוש. וכוש, שכותבת, אנחנו לא יודעים הרבה, יש מדרשים, אבל צריך לפענח אותם, של איפה היה משה, כי אנחנו לא יודעים עליו. בעצם היו 50 שנה שהוא היה מלך בקוש. איך הוא, מה זה קוש? איך זה קשור למצרים? ואז כאילו, כשאומרת עליו מרים, אומר, אישה קושית לקח. אישה קושית זה כאילו אותה מלכה שהייתה שם, שהוא התחתן איתה, הבת של מלך קוש, ואז הוא נהיה מלך בקוש. עכשיו, הקוש, מה שלוקחים אותם שהם כאי האור, שאומרים שכשהוא חם, בעצם התקלל. אז אחד הכללות, זה לא בטוח שזה משם, אבל זה שהוא יהיה עבד עבדים לאחיו. ואז כשהתחילה פה ומצאו את תקופת העבדות, אז לקחו דווקא את האנשים שהם כאור לאותה עבודה של עבדות, כי מתוך אותה תוקף של כללה. אבל יש מדרשים רבים על העניין הזה, ואני לא רוצה להיכנס לזה, אני רק רציתי לגוע מאיפה בעצם מגיע מצרים, שנוכל להבין מהי אותה, מאיפה זה מגיע. זאת אומרת שזה הבן של חם. עכשיו, אז יש פה כל, וקוש, עכשיו כתוב על אותו קוש, שהוא ילד את נמרוד, והוא החל להיות גיבור
זאת אומרת, בלי ואב, גיבור בארץ. זאת אומרת, הוא היה גיבור צייד לפני השם, על כן יאמר כנמרוד גיבור צייד לפני השם. זאת אומרת, אומר רשי על אותו נמרוד, שהוא בעצם היה צד את האנשים, היה לו כוח, ואחד מהכוחות העצומים שהיו לו, זה בזכות חליפה של האדם הראשון, שנקראת חליפה צייד. את החליפה הזאת, תופס אחרי זה עשיו, שהוא מצאצאי שם, והוא מחביא אותה אצל אמו, ואמו נותנת לו את החליפה הזאת, היא שומרת לו עליה, זאת חליפה מיוחדת, שהייתה, יש לה ריח גן עדן, שהאדם הראשון, זאת אומרת, הנמרוד הזה גם כן השיג אותה בדרך של רצח, וגם לקחו לו את זה ממנו בדרך של רצח, זאת אומרת, החליפה של האדם הראשון, שהייתה בטבע, היא חליפה מאוד מעניינת, מיוחדת, שהיא בעצם, כשאתה שם את אותה חליפה, או את אותו בגד, כל החיות באים אליך, וגם בני אדם, ומשתחווים בפניך, ואתה יכול לצוד אותם, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, כי החיה, כשהייתה מריחה את הריח הזה, או את הכוחות שיש בחליפה הזאת, היו מגיעים החיות, עכשיו, לנמרוד. ונמרוד עם אותה חליפה בעצם הצליח למלוך בעולם הקדום של אחרי המבול כשהוא מתאווה. והקטע של אותו נמרוד, שהוא גיבור צייד לפני השם, זאת אומרת, הוא צד את האנשים וממריד אותם לפני הבורא. וזה לא השתנה, זה נמצא כרגע. הנמרוד הזה, הוא, פה שאמרתי לכם, השמות והאותיות, הם לא היו פעם. אין בתורה, היה פעם נוח. נוח זה חלק שנמצא בך ובך. נמרוד זה משהו שנמצא בך ובך. מה זה אותו נמרוד? מהו הרעיון של נמרוד? איפה הוא היום, תשאלו אותי? איפה המלך? אמרנו שלכל, אפילו למושג שנקרא אמת ושקר, יש שר בעולם. אז למרידה יש שר בעולם. כי זה הכל מושגים, שבאותות עבריות, אם אתה פותח את הראש בתורה, אתה מתחיל להבין שכל מה שאתה שומע או רואה, זה לא מה שלימדו אותך. זה לא מה שלימדו אותך, זה משהו אחר לגמרי. זאת אומרת, איפה הנמרוד הזה, איפה המרד בבורא עולם, הוא בעצם באותיות שאתה הופך אותם מודרני. כל מה שמודרני זה נמרוד. עכשיו, מה זה מודרני? הרי אתה אומר, זה לא במודה, זה לא מודרני, זה לא שייך להיום. זאת אומרת, התורה היא לא מודרנית, היא לא שייכת להיום. אם אתה עכשיו חי בצורה של התורה, כמו שאבות אבותיך, לך תגדל כבשים, או לא תלכי עם איזה תסרוקת עם 18 גוונים, אז אתה לא מודרני. זאת אומרת, פה המרד בבורא עולם כרגע. זאת אומרת, אותו דור שהוא גם נקרא, כתוב, מה כתוב? תקשיבו טוב. וכוש היה נמרוד והוא החל להיות גיבור בארץ, הוא היה גיבור צייד לפני השם, אבל כן יאמר כנמרוד גיבור צייד לפני אדוני, ותאי ראשית ממלכתו בבל, וערך ורחד וכלה בארץ שנער. עכשיו תקשיבו טוב, מן הארץ הוא יצא אשור, אשור מופיע במקום אחר גם, ואיבן את נינווה ואת רחובות עיר ואת קלח, ואת רסן, כל השמות האלה, יש בהם מהות רוחנית, שצריכים להבין מה זה רסן, מה זה נינווה, ובין קלח היא העיר הגדולה. ומצרים, פתאום מגיע יצרים, ילד את לודים, ואת ענמים, ואת להבים, ואת נפתוחים, ואת פטרוסים. כל אלו זה הערב רב. מצרים ילד את לודים, ואת ענמים, אלה כולם סוגי מחשפי על. ואת להבים, ואת נפתוחים, ואת פטרוסים, ואת כסלוחים, אשר יצאו משם פלישתים ואת כפתורים. עכשיו, וכנען ילד את צידון בחורו ואת חטא ואת היבוסי ואת אמור. עכשיו פה ניגע רגע, דיברנו שלקחתי את זה רק בגלל הנושא של מצרים והערב רב. אז כל הבנים שילד מצרים, שהוא בעצם היה ממונה על מה שמצר וסוגר וכובש את העולם כולו. כי בתוך האותיות יש בסת המילה מצר ים. מצר ים. עכשיו, איזה ים? יש
מושג של ים, שכולם חושבים שזה המים שנקראים ים. אבל שתדעו שתורת הבורא נקראת גם מים וגם ים, ים התורה. עכשיו, כשמבינים את המהות ואת הכוח שלי יש בסיפור הזה, של ההצרה הזאת, שבעצם הקדוש ברוך הוא ברא עולם רחב, נפתח, עד שאמר לו די, כי הוא היה מתרחב עד אין סוף. אבל הוא מתרחב כי הוא מתפשט, כי איפה ששם השם מוזכר, אין לו די. זאת אומרת, הוא כתוב עד בלי די. זאת אומרת, עד בלי די, אבל אמר לעולמו די. לאיזה עולמו די? לעולם של הגויים, זאת אומרת, של המצרים. זאת אומרת, שם הוא סגר אותו. עכשיו, הוא לקח שאת כל אלה, את מצרים ובניו, אותם, עכשיו, שתבינו, אין לנו מושג מי היו דור המבול, ואין לנו מושג מי היו האדם הראשון, מי שמדמיין לרגע, או חושב לרגע, שזה היה אדם שנראה כמוך ופעל כמוך, אתה לא הבנת כלום, אתה לא תבין כלום, הוא לא היה דומה לך, אין לך מושג אפילו לחשוב איך הוא נראה. יציר כפיו של בורא עולם, שרק עקבו, הוא מרים את העקב, יש חושך בעולם. זאת אומרת, הוא יודע, הקדוש ברוך הוא הטביע בו את כל היכולות והפוטנציאל של העולם כולו, שמתוכו יישוב העולם, איפה שהוא שם את הרגל שלו, שם זה מקום יישוב. יש המון דברים שבתוך המדרשים, אבל האדם הראשון, אל תחשוב, הוא לא היה כמוך, האם הראשונה לא הייתה כמוך, לא כמונו, לא נראים כמונו, ענקיים שבענקים, אתה לא יכול להבין את זה, אל תנסה להבין את זה. עכשיו תראו, הדברים שמבחינת איפה שזה נמצא, אז אותו מצרים, אותה מצרים, אותה סגירה של העולם, נמצאת גם כרגע. וגם כל מה שהיה בעולם הקדום, נמצא גם כרגע. כמו שאמרנו לכם, שנמרוד הוא רק מושג, ומבול ודור המבול זה רק מושג. זה מושג של בתוך מהות האותיות, כאילו מבול, אם תיקחו את זה, תהפכו את האותיות, זה בולם. זאת אומרת, זה סוגר וזה בולם. ופלגה, זאת אומרת שהוא נקרא, קרוב לו פלג, כי אחר כך ששם, למה הוא קורא לבן שלו פלג? כי בזמנו התפלגה הארץ. זאת אומרת, תבינו זה, איפה זה נמצא. כך הוא אומר, תראו את הבנים של ולשם יולד גם הוא אבי כל בני עבר. זאת אומרת, עבר זה העבריים, זה אנחנו, שיש לדעו לכם משהו שמעבר לכל. עכשיו, אחי יפת הגדול, עכשיו פתאום יפת נהיה הגדול, הרי אמרנו שם היה הראשון לפי הסדר, פתאום יפת נהיה הגדול, אבל יש לזה פירוט. בני שם, אילן ואשור, עכשיו יש לנו אשור נוסף, כאילו יש לנו שני אשור. כי גם לא הוא קרוא. והרפחשד ולוד וארם, ובני ארם, עוץ וחול, זה הכל, תזכרו, השמות הם מושגים של וגתר ומש. והרפחשד ילד את שלח ושלחת ילד את עבר, ולעבר, עבר זה אנחנו, יולד שני בנים ושם האחד פלג, כי בימיו נפלגה הארץ, ושם אחיו יוקטן. ויוקטן ילד את המולד, שלב את חצר מוות ואת ירח, ואת אדורם ואת עוזל ואת דקלה, ואת אובל ואת אביאל ואת שווה, ואת עופר ואת חבילה ואת יובב, כל לא משלב, בקיצור. ואי מושבם, פה הוא מתעסק, ואי מושבם, ממסע, מסע ומתן, כמו שנקרא, בואכה ספרה הר הקדם. אלה בני שם למשפחותם לשוטה בארצותם לגויים. עכשיו תראו, מה שאני רוצה להתעכב בו, זה כשהוא כותב על לעבר ילדות שני בנים, שהוא אחד פלג, זאת אומרת מלשון התפלגות, מלשון חיתוך, כי בימיו, הוא גם כותב למה זה נקרא ככה, כי בימיו התפלגה הארץ. עכשיו, מה זה אותו פילוג? עכשיו יש לנו נמרוד, יש לנו פילוג, ויש לנו מצרים שמצר, ויש לנו מבול שהוא בולם. וגם מבול, ואחד ההשתלשלויות שלו בשפות, הוא גם לשגע. זאת אומרת, היום בשפות, בהרבה שפות,
כאילו יש למשל בערבית, אז יש בכמה סלנגים או בכמה זה, שמבול זה משוגע. או מעבול, מוסיפים לזה בעין. מעבול משוגע, מבול משוגע. גם, כאילו אתה תשמע גם היום בהרבה עדות, אתה תשמע את המילה מבול, זאת אומרת משוגע. עדה מבול, עדה זה הוא מבול, הוא משוגע. או מעבול. בקיצור, אז תדעו שאמרנו שהבלימה הזאת של אותו דור ואותו מצרים, אני רוצה רק לחזור רגע שלבין קודם כל את ההשתלשלות, שתבינו איפה אנחנו נמצאים בכלל, ולא מה שלמדנו אצל עולם התשקורת, או מה שלימדו אותך בבית ספר, או מה שלומדים אותך בישיבות. שיעור כזה לא תשמעו בשום ישיבה. זאת אומרת, זה שיעור מיוחד, וכדאי להתייחס אליו בהתאם. עכשיו, זה זכות אגב, זכות שלכם לשמוע פה חידושי תורה מופלאים ונפלאים, שזה מה שמי שמבין מה, שהתורה מגינה ומצילה, תתעסקו בזה. היא תשמור על החיילים בעזה, היא תציל את הפצועים, היא תחזיר את החטופים. אם מתעסקים בתורה האמיתית, זה נקודת ההצלה של עם ישראל. לא, אין את השיעורים. מה שעכשיו שמעתם לא תשמעו בשום מקום. בשום מקום בעולם. אנחנו לא מכין את השיעורים האלה. זה הקדוש ברוך הוא מוריד לי שאני יוציא את זה. זה חידושים. עכשיו, אז אמרנו שאותו דור של פלגה, אותם דורות של מבול, כל אלה נמצאים כרגע. כולם נמצאים פה כרגע סביבנו. המושגים האלה, גם המושג שנקרא אמת ושקר, זה סוג של מלאך, זה סוג של שמות שנמצאים פה. ואני אביא לכם את המדרש רגע, שתבינו, כשהקדוש ברוך הוא כתוב, נעשה אדם. זאת אומרת, כאילו, אז הרבה מהמקטרגים, או אלה אומרים, מה זה? הקדוש ברוך הוא אומר, למה לא אני עושה אדם? הקדוש ברוך הוא אומר שהוא צנוע, הוא לא רוצה להגיד אני עושה את כל העולם, אני מחיה אותו כל שנייה. הענווה היא המידה הראשונה של בורא עולם, הוא מדליף להיות באסתר, אתה ואת החובה של כולנו לגלות אותו, וזאת המשימה, לגלות את בורא עולם. זה יוסף עושה, וזה חיים עושה, וזה גם אתם צריכים לעשות, כי אתה צריך לגלות את הבורא שנמצא בכל מקום. זאת אומרת, אתה חווה אותו על בשרך. זאת אומרת, לגלות את הבורא, אתה חייב לגלות על הבשר שלך עצמך. למה? כי אתה נמצא בגלות. גלות זה אותיות של בוו, הספרה 6, שהיא בעצם, הוו הוא מייצג את האדם, כי בתוך הסוד, אמרנו, בתוך הריבוע, בתוך העיבור, יש לו 6 קצוות. והשש קצוות שיש בריבוע, זה התפילים שיש לך על הראש, זה ריבוע בתוך ריבוע. זאת אומרת, יש לך, זה יוצר לך בתוך השש, יש לזה כוח עצום, ומתוך השש הזה, אתה גם מבין שגם הצד השני שפועל נגדך, כי זה לעומת זה עשה השם, משתמש בספרה הזאת, אבל הוא לא משתמש בישירות, הוא למשל משתמש ב-3-3. המוח שלנו קולט, אתה שומע 3-3, אתה נשאר קולט 6. כי בשש, הרי יש דבר שבסוד הקבלה, יש לך רק בשני מספרים, יש לך 9 מספרים בעולם. והאפס זה לא מספר, זה אפס. אז לכן זה 9 מספרים. זאת אומרת, העולם הזה בנוי, זאת אומרת, בסופו של דבר, ב10. אבל 10, כשאתה לוקח את הספרה, זה 1 ו-0. כי ב10 מאמרים נברא העולם. או כל הסוד של הספירות, 10 הספירות, אבל זה לא השיעור עכשיו, אני לא נכנס לזה. אני רק לוקח את העניין של 9 ספרות במספרים. עכשיו, שימו לב דבר מעניין. מ-1 עד 9, חוץ מ... 1 ו-4, 1 שזה הבורא, ו-4, אין את הספרה 6, אין את האות 6. זאת אומרת שאתה אומר, 1 זה א', ח' וד', 2 יש שין, 3 יש פעמיים שין, 4 אין שין, אז רק ב-1 ו-4, אחר כך ב-5, ב-6, ב-7, 8, 9, 10. זאת אומרת, ה-10 אמרנו, הוא לא קיים, 9 מספרים. אז 9 מספרים זה בעצם, 9 הוא הסוד הגדול של הגאולה האמיתית והגבוהה מכולם. זאת אומרת, יש 7 שזה העולם הזה, עולם השקר,
8, שאתה יוצא מעולם השקר, מגיע לאמת, מגיע למעל הטבע, מעל הבריאה, והתשע הוא גבוה מעל גבוה, שבו לא נתעסק כרגע, כי הוא מלשון 9 זה תשועה. זאת אומרת, החירות או היציאה מהגלות האמיתית בשלב הבא של 9 היא אותה 9 באב, שבו הוכרז החורבן, ובאותו 9 באב יוכרז בעזרת השם בימינו הגאולה השלמה. זה ב9. עכשיו, ופה צריכים להבין איפה העסק הזה נמצא, ואיך אנחנו בעצם לוקחים אותו למקום שהוא אמור להיות שייך בו. מתוך מה שדיברנו, אמרנו שהאמת, כשברא השם את העולם, הוא עושה תוכנית בבורא עולם. ואם אתם רוצים להבין, העולם הזה ידוע וגלוי לפניו מתחילתו לסופו. הקדוש ברוך הוא נמצא במרכז העיגול. זאת אומרת, החוד של המחט, כשאתה מכניס מחוגה, החוד שפיץ, שהוא ברת עולם, הוא שלח אבן, בתיאור ציורי, אבן, שם אותו במרכז הבריאה, סביב האבן עשה עיגול. האבן הזאת נקראת אבן השתייה. החוד של המחט נקרא ציון, מלשון ציון. ובגלל שהוא עשה את זה ציון, וכל דבר שהוא גבוה, אז הוא נקרא אר. ולכן אר ציון. אר ציון. עכשיו תראו. האמת, שהיא כמובן התשע, כמו שאומר כבודו, התשע היא התשועה של כולנו. אבל האמת היא גם התשועה של כולנו. כי איפה זה נמצא? תראו, כשהוא בורא את העולם, שהכל מגיע, הרי כשאדם יוצא מהעולם, הוא רואה, תגיד, מה זה יוצא מהעולם? אנחנו עכשיו, העולם זה מלשון נעלם. זאת אומרת, מעלימים ממך את כל המציאות האמיתית בכוונה. אם עכשיו הייתי נותן לך איזשהו משקפי רנטגן, הרי במצלמת רנטגן אתה פתאום רואה שבאחורי הגוף ואחורי החליפה יש עצמות ושלד וגידים ואיברים. זאת אומרת, אתה לא רואה אותם. אבל אתה אולי יודע שהם קיימים. עכשיו, אם עכשיו אני אגיד לך שפה עכשיו עובד מלאך, אבל אנחנו יודעים שעובד מלאך, למה? כי מלאכיו יצווה לך לשומך בכל דרכיך, אדוני ישמור אותך ובכל דרכיך. זאת אומרת, הוא אומר, המלאכיו יצווה לך לשומרך, זאת אומרת, יש לו את המלאכים שלו, הוא שם, אנחנו יודעים, לפי תורת הסוד, שלפני כל אדם הולכים מלאכים. עכשיו, כמה שאמרת יותר אמנים בחיים שלך, וכמה שאתה עושה יותר מצוות, בראת בעצמך צבא של מלאכים. כתוב, וישלח יעקב מלאכים אל... עכשיו, הוא קודם רשי, מה זה ישלח יעקב מלאכים? מלאכים ממש. זאת אומרת, כל מה שבראת, עכשיו תבינו, אם אדם עשה המון דברים לא טובים בימי חייו, אז זאת אומרת, כל אלה שיהיו המלאכים שסובבו אותו, אלה ששומרים לו דווקא יהיו מצד הסיטרה. זאת אומרת, אם יהיו בגלל שהוא עשה אבונות ודברים כאלה, אז אתם, כל מה שסובב אותך, הוא בעצם של אותו אדם חלילה, של אותו אחד שעשה דברים לא טובים, אז זאת אומרת, המלאכים האלה בעצם... הם יהיו אלה שמגינים עליו לדברים רעים. לעומת זאת, אם אתה עושה מצוות, אתה עכשיו שמעת קדיש, אמרת אמן. כל אמן שלך, אם אמרת אותו בדיוק ובכוונה, יצרת מלאך. בוא נגיד ככה, כל המלאכים, עכשיו אותו דבר שיצרת, אתה יכול ליצור גם, בוא נקרא לזה מלאך לבן, מלאך שחור. מלאך טוב, מלאך רע. זאת אומרת, מה הרעיון? זאת אומרת, המלאך הטוב שיצרת הוא בא מצדקה שנתת. והמלאך שאתה בורא מצדקה הוא יותר חזק מכל המלאכים שבראת בחיים שלך. הוצאת עכשיו 100 שקל, 1,000 שקל, נתת או נתת צדקה, שמת מלאך שעוצר את מלאך המוות.
תקשיבו טוב. לכן אני אומר לכם, שאומרים לכם, לתרום ולתת צדקה ולתת מעשרות, זה בשבילכם, להציל אתכם. לכן, עכשיו, זה המלאך הכי חזק שאתה יכול לברוא, צדקה, צדקה, זהו. לא צריך, זה בראת לך שומר בריון שאף אחד, מלאך המוות רוצה. תבינו, מה אני אומר, למה אומרים צדקה תציל ממוות? אני חוזר על משהו שכבר אמרתי, אני רוצה להדגיש. למה צדקה תציל ממוות? כי אתה עכשיו נתת, נגיד, חיים עיקר, שמעת שיעור, אמרה לך, אמר לך תתרום, ולא תרמת, קיבלת מלאך שחור. תרמת, קיבלת מלאך ששומר לך על כל החיים. למה? כי הוא אומר לך, תראה, ככה כתוב, גם שלמה המלך אומר, שהוא החכם באדם, שהבורא שם בפיו את המילים, המתכון לשמירה היא צדקה. זאת אומרת, והשם נקרא, ששתי האבות הגדולות שלו, הכי גדולות של השם, השם אוהב צדקה ומשפט. כי מי שעושה ונותן צדקה, מה זה צדקה? זה צדק אי. אתה, כשהביאו לך את האביון לידך, את העני לידך, את הנזקק לידך, והעלמת עיניך ממנו, אתה נחשב בעולם של הבורא מוקצה ולא קיים. עכשיו, ואז אתה גם מלאך המוות, או כל מלאך יכול לפגוע בך. אבל לעומת זאת, צדק אי, צדקה, נתת צדקה, נגזר על אדם בראש השנה שבשל אבונותיו, לא עלינו, על הגויים, הוא חייב מיטה בתאריך הספציפי שקיבל המלאך. יצאו הרצים אחרי חנוכה, מגיע המלאך לקחת את אותה נשמה, לא עלינו. עומד לידו מלאך יותר חזק ממנו. השטן, אותו זה שבא לקח את הנשמה, עושה אחורה פנה, ממשיך לשאר הרשימות שלו. למה? צדקה תציל ממוות. לכן כל חייל שנמצא שם, את מכירים חיילים, שכל יום ייתנו צדקה, כל יום, כל יום, כל יום ישימו צדקה, 5 שקלים, 3 שקלים, 10 שקלים, 100 שקלים, לא משנה, ייתנו צדקה. ולכן, עכשיו תראו, אז הצדקה, בשביל זה אדם מחויב, אתה מניח תפילין, קמת בבוקר, 6-7 בבוקר, הלכת לשחרית, סיפתח את הבוקר שלך. עכשיו, אם אתה רואה, בדרך כלל יש בבתי כנסת, לפעמים עומדים איזה אנשים עניים בכניסה. אם נתת, לפני שהתפללת, נתת עכשיו, כמה שנתת, זה לא משנה, זה נקרא צדקה. ואז אתה אומר, ונכנסתי לבית הכנסת, אתה אומר את המשפט הזה, בצדק אחזה פניך. אני באתי, הרי מה זה פנים? כי מלאך פניו, המלאך הוא מפניו של, מלפניו יותר נכון, אבל זה נקרא פניו, המלאך הוא הפנים של הבורא. והמלאך הזה יוצא, עכשיו אתה נכנסת לבית הכנסת, זדת הצדקה, ואתה אומר את המשפט הזה, בצדק יחזה פניך, פתחת לך, או את אישה שלא הולכת לבית הכנסת, קופה צדקה על השולחן. מפתח הגאולה. עכשיו, הדברים האלה אתה שם כמה שקלים בתוך הקופה, אתה קודם כל בצדק יחזה פניך. עכשיו, כשלוקחים את הדברים האלה למקומות קצת יותר, זאת אומרת, אותו מלאך שנתת או נתת צדקה, הוא בעצם עוצר, הוא תמרור עצור של מלאך המוות. כי באותו רגע יש השגחת השם, באותו רגע שהוא נתן צדקה, אם מחרת או יומיים אחרי 3, אז זאת אומרת, הדין נשאר עליו. זה לא שבצדקה הזאת הוא פתח את עצמו. כי אותו מלאך נוצר מאותה צדקה שהוא נתן באותו יום. לכן צדקה נותנים כל יום. וכשאתה מפחד, אתה אומר, רגע, אני אתן צדקה, לא יישאר לי כסף. אז קודם כל תיתן בפרופורציות של מה שאתה מרוויח. כי כל העולם הזה כתוב שכל הבנייה שלו, כל המהות שלו, עולם חסד ייבנה. נתן לפלוני מיליון, לאחד אפס. שאלו פעם את, לא זוכר את אחד הגדולים של, זה טרונספרוס הרשע, ככה קראו לו, אומר, רגע, הצדקה היא נוגדת את הרוח של הזה, כי הרי אם השם ברא,
אני, אז הוא אומר לו, למה הוא ברא אני וברא עשיר? זה ככה הצד הרשעי של המחשבה אומרת. אז הוא אומר לו, הוא שואל אותו, הטרנספרוס הזה, שהוא את רבי עקיבא, אני חושב, אומר לו ככה, תגיד, למה השם, הרי אם הוא רצה, היה בורא את כולם עשירים. אז הוא עונה לו, הוא ברא את העני בשביל לזכות את העשיר. זאת אומרת, הוא שם אותו פה. זאת אומרת, יש בזה כמובן סודות מורכבים, כי אותו עני בא לתקן איזה משהו שהוא עשה בגלגול אחר, או לזה, כל מיני דברים שאנחנו לא נכנסים להם. אבל אותו עני בא בעצם לזכות, כי ככה השם בעצם רוצה, בגלל שהוא אוהב יתום ואלמנה ואביון, כתוב לתת להם לחם ושמלה. זאת האהבה של הבורא, חמלה. גם את וגם אתה, שאתה נותן צדקה, ואתה יודע שאתה עושה את זה למטרה נעלה, טוב לך עם נתינת הצדקה. אם אתה חושב שהחסרת עכשיו איזשהו שקל מהתקציב שלך, זה אותו דבר עם המעשרות. תבינו, הבן אדם קיבל עכשיו 100,000 שקל בשנה. 10,000 כל חודש, 120,000 שקל. זה המשכורת, בלי 10,000 שקל, אף אחד לא חי, שלא יספרו סיפורים. זאת אומרת, גם אם אתה מקבל 5,000, אז אשתך עובדת, או אתה גר אצל ההורים, כי רק להחזיק בית זה 7,000 היום. 5,000 שכירות, 4,000 שכירות, אגור בחדר, 3,000 שכירות. ההוצאות זה עוד 1,000, המחיה זה עוד 2,000. זאת אומרת, אין מצב שאתה לא מרוויח 5,000 שקל. אין. זאת אומרת שה-5,000 שקיבלת לא ניתנו לך במספר עגול. ניתנו לך במספר פחות 10%. כי אם נגעת או נגעת בכסף של המעשרות, ולא, ואתה אדם שלומד תורה, או מספיק שהיית כאן בשיעור, ואמרו לך שמעשרות זה לא שלך בכלל, ובעצם יצא שאתה מגיע לראש השנה ולא נתת מעשרות, אתה נקרא בשמיים גנב. גנבת מאוצרו של בורא עולם, שנתן לך כל שנה את הכסף, הפקיד בידך יותר נכון, הפקיד בידך את הכסף, ואתה לא תרמת אותו ולא נתת אותו. אז זאת אומרת שאתה גנבת אותו, עשקת אותו, והוא לא שלך, ואתה תענה של זה. הכסף הזה לא יהיה לך לדברים טובים. ילך לתרופות, ילך למכות, ילך לצרות, ילך לכל מה שאתם רוצים, להחליף מנוע באוטו, להחליף את הזה, לשלם טסטים ממיסים וכל הארנונות. כל זה כסף של חוסר לעשר. זאת אומרת, אם הרווחת 5,000, הרווחת ביטוח לאומי 2,000, תוציא 200 תעשר. כי ככה מבטיח לך הבורא. קודם כל אתה עושה מצוותי, מעשר, עשור תעשר. זה מצווה. עכשיו, לא רק זה, המצווה היחידה שכתובה בתורת ישראל, שבה יש שכר בעולם הזה, היא מצוות המעשר, וגם הוא מרשה לך, ובדרך כלל אסור לנו לבחון את השם. ואומר הבורא, בחנו נינה בזאת. עכשיו, תבינו, יש פה עכשיו 100 צופים, נגיד 10 צופים. עכשיו, אני, חיים, גם עונה למושג אביון לצערי, וגם עונה למושג מזכה הרבים. זאת אומרת, מזכה הרבים ואביון, אם אתה תורם לפה, למספר הזה של החשבונות שבת שבע יקרה מעלה, אתה מציל נפשות, כי כל העבודה שלי בעולם הזה זה להציל נפשות. אז אתה שותף פיזית. לא יכולת לבוא איתי לכאן, אבל יכולת לתת לי כסף לשלם לאורך, למקדם, להפיץ, להציל חייל, לעשות שיעורי תורה, לעלות לארציון, לקדם דברים. זה חלק מתוך דבר שאתה חייב לעשות. כתוב, לא נפגשו שניים בלתי אם נועדו. זאת אומרת, לא יכול להיות בעולם שאתה נכנסת או את נכנסת לשידור הזה ללא שהשם עשה לך קו של ועדה, ויעוד, מה שתוקרא, התוועדנו אחד לשני והתוועדנו בשיעור תורה. וזה לא משנה מי אתה ומה אתה. לא הגעת לכאן על ריק. זאת אומרת, הגעת ופה
השם רוצה להציל את הנס לעשות ביוון. הרי כל הסיפור שלנו זה ניסיון. כל העולם הזה ירדת פה, הנשמה שלך חתמה שירדה לניסיון. הניסיון הוא בא בעצם להביא אותך למצב כזה. אם אתה ידעת לתפוס את התזמון הנכון, את הנקודה הנכונה, אז אתה בעצם זכית. זכית, מה זה זכית? מה זה זכות? זכות זה המילה זכויות. איסוף של זכויות. זאת אומרת, איסוף של זכויות זה לא רק להגיד למישהו בוקר טוב ולחייך אליו. זה זכות ראשונה שאתה קם בבוקר. אבל יש זכויות שעולות בדרגה. זאת אומרת, עכשיו, אם אתה קיימת את כל מה שהשם כתב בתורה לעשות ולא לעשות, אספת זכויות, שמרת שבת, אספת זכויות, עשית ברכה אחרי שאכלת, אספת זכויות. כמה שאספת יותר זכויות ואמרת יותר אמנים, יש לך גדוד גדל והולך של חטיבה, של מלאכים שסובבים אותך. עכשיו, אז תבינו, אז עכשיו תגידו, כי גם למלאך יש כוח כזה או אחר. תגידו, יש למשל דוס שהוא כל היום עושה מצוות, אבל הוא פתאום נדרס. כאילו, אז תגידו, איפה המלאכים היו, נכון? זה שאלה. אז תראו. אז פה, אבל יש בתוך המצוות, יש כוונה. יש כוונה. אם אחד עכשיו, יש דבר שנקרא מצוות אנשים מלומדה. בגלל שחייבים, בגלל שהורגלתי מקטנות, אז אני שומע קדיש, אמן, יש בו זה, זה. אנחנו הולכים לתפילה, פעמיים, שלוש ביום, אבל התפילה היא לא מחזיקה מים, היא לא כלי. למה? כי אתה עושה את זה מתוך הרגיל. אתה עומד לפני הבורא, לכו תראו מה קורה בבתי כנסיות, אתה לא רוצה לקטרק, אבל... אז אחד שבא ועמד שם, והתפלל בכל ליבו ונפשו, ודיבר עם הבורא, אז האמן שלו והמלאך שהוא ברא, זה הרבה, אין קשר למלאך שהדוס ברא מתוך מצוות אנשים מלומדה. עכשיו, ולכן פה צריכים להבין שעצם העשייה והכוונה שלך היא גם נמשכת בחשבון. זאת אומרת, תראה, אם עכשיו הרווחת 100,000 שקל בשנה, ואז אתה לוקח, כל המן שלו זה סוכר, זה סוכר. עכשיו, אתה לוקח, תקשיבו טוב, אתה לוקח עכשיו מעשר, עכשיו, פה, אם בן אדם, אני תכף אסביר לכם מה ההבדל בין צדיק לחסיד, לקחת עכשיו 10,000 שקל, הוצאת מהקופה שכביכול חושב שהרווחת במו ידיך, נכון? את זה עשיתי בעשר אצבעות, אתה שומע את הפתגם הנלוז והדיבילי הזה. אז הוא לא עשה שום דבר בעשר אצבעות, רק הוא חושב שהוא עשה בעשר אצבעות. אם אתה לרגע חושב שאת השכר הזה אתה עושה בגלל שאתה חכם, או בגלל שאתה איש עסקים, או בגלל שנתנו לך איזה תעוזה, אז אתה מורד, זה אותו מודרני, אותו נמרוד שמורד בבורא עולם. למה? תראו, המרידה בבורא עולם היא באה אומרת ככה, תראה, אם אתה עכשיו יש לך ספק שה100,000 שקל שקיבלת בשנה, שאתה מוציא ואתה... עכשיו, איך אתה מוציא את ה10,000 שקל האלה? אם אתה אומר, תשמע, חיים ביקש ממך תתרום, אז אתה אומר, רגע, מה הוא יעשה עם הכסף? מה אולפן עד שיהיה לו אולפן? ועד שזה... ואתה חושב מחשבות ורוצה להגיע מ10,000, בסוף מוציא 100 שקל, שולח. וזה קורה לאנשים. זאת אומרת, לא עמדת במבחן הניסיון, וגם שעשית צדקה ומעשרות, שכח מזה. לא תתעשר ולא יקרה לך כלום. מתי תתעשר? איך שקיבלת את המשכורת? באותו יום. הדבר השמח הראשון שתעשה, בוא נראה אתכם עושים את זה, בכלל, כל אדם באישיות שלו, כל משכורת שאתה לוקח, קיבלתי את המשכורת, ממה אני שמח? מזה שאני יכול להוציא עכשיו את המעשר, ולתת אותו לצדקה. אני כרגע שותף של הבורא על באמת. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה שותף? אני אראה לך מה זה שותף. אני מחר בבוקר, תוך השנה הזאת, אני הופך אותך לעשיר.
כל שנה, זה לא מספיק שלקחת מעשרים, לקחת מעשר, צמצמת, חילקת לאי ולאו, ולזה אולי לא מגיע, או לזה יש לך ספקות, אתה הפסדת את המעשרות, עשית, אז יש לך מינוס, כאילו עשו לך וי, אבל וי חלש כזה שלא מעבב. אם אדם בא ומחכה למשכורת בשביל לתת צדקה, ורץ ונותן אותה, הוא יתאשר חד וחלק. הוא גם בשמיים יקבל כוחות. תבינו. וזה עוד מעט הולך להסתיים. כי תדעו שברגע שתהיה הגאולה, בעזרת השם כל שנייה, אתם צריכים לחשוב ולחיות ככה, לא רק בגלל שהמצב הוא כזה. כי תדעו, כמו שעכשיו, אתה יודע איפה אתה תתפס? אתם יודעים מה זה מכת חושך? זו המכה שאנחנו נמצאים בה, המכה התשיעית. כי בעשירית זה כבר גאולה, זה יציאת מצרים. אתה יצור בעשירית. אתם רגע לפני עשירית. מה זה הרגע לפני עשירית? שסכסכתי מצרים במצרים. אתם יודעים מה קרה במצרים? כתוב, וימש חושך. זאת אומרת, היה בן אדם בא לשבת, איכשהו בא לשבת, אפילו היה בשליש תנוחה, רבע תנוחה, שם הוא נתפס. אם עכשיו היה אדם באמצע ריצה, שם הוא נתפס, נעצר. כל... עכשיו, אחד בא נתן צדקה, באותו רגע הוא לא נתפס. כי הוא לא יכול להיות שם. זאת אומרת, אז כתוב, ולבני ישראל, אלה שעושים, מי זה בני ישראל? ורק לבני ישראל היה אור בכל מושבותיהם. זאת אומרת, האור זה לא שהיה מנורה תלויה לו על הזה. האור זה האור הגנוז, זה אותו אור המקיף אותך ואותך, כשאתה חי מעל הטבע, אז אתה לא רואה את החושך של המצרים שמצרים אותך, כי אתה חי בעולם אחר. אתה חי, וזה המהות של כל עם בבני ישראל, להיות כמו הבורא. הוא זן מפרנס, אתה תזון מפרנס. הוא נותן באהבה, תן גם אתה באהבה, כלום לא שלך, לא תיקח איתך לשום מקום, ותעשה בדיוק מה שאמרו לך. וזה מציל ממוות, ובטח ובטח בתקופה הארורה הזאת. כי תדעו דבר אחד, אני לא בא פה למכור לכם משהו, אלא אני בא, אני התחלתי להגיד קודם, ואני אגיד את זה שוב פעם, שאנשים אולי לא מבינים. אמרנו שבכל עולם החושך הזה, של השקר הזה, פועלת תנועה אחת, תנועה שנקראת תשקורת. בתוך השקר הגדול, יש, החדוש ברוך הוא ככה ברת עולם, מכניס נקודת אור. אומר לך, מה זה נקודת אור? אומר השטן, להבדיל, תנו לי פתח קטן. תנו לי פתח קטן, אני לא אעשה צדקה היום, אני לא אעשר היום. אני אעשה איזה חטא או עוון כזה. בטח קטן, אני אפתח לך עולם ומלואו, עולם ומלואו. אומר לך, ברור זה כנגד, הקדוש ברוך הוא אומר לך זה כנגד זה. אומר לך ככה, תשמע, פתח לי פתח קטן, תראה שאתה רוצה להתקרב, תראה שאתה רוצה לעשות תשובה, תראה לי שאתה רוצה להיות חלק מהעם המופלא והנפלא הזה שנקרא עם ישראל. תראה לי שאתה הורדתי אותך לעולם ואתה תיקנת לי את העולם, שאתה לפחות ניסית. תראו לי את זה, ואני פותח לך את כל העולם כולו, מהפתח הדק של חוד המחת, אני פותח לך עולמות שלמים. עכשיו תראו, וזה הניסיון, במיוחד בתקופה הזאת. עכשיו, בתוך החושך הזה, אם, לא אם, כשהיו פה, או יהיו פה מעשרים, נותני צדקה, תורמים, מתנדבים, מה שאתם רוצים, בצד של לעזור למי שהוא כמוני, שהיום עובד לבד, לבד, מסכן את החיים, עושה, נותן, משלם, מריץ, עורכי דין, תביעות לפיסטוק, מאיזה כסף? מאיזה כסף? מעל הטבע. מאותם תרומות של אותם אנשים שכל אחד מהם, אני אומר לכם, קנה את העולם הבא שלו. כל מי שתרם ונתן לחיים כהן החלבן ולשליח שלו, ועמד בניסיון הזה, הביא את המעשרות באופן תדיר, עשה את הדברים האלה, יש לכם ברכה עד בלי די. ומי שלא השכיל להבין את זה, יהיה השם, לא יודע, שירחם עליו, באמת. רק, אז עכשיו תראו. אז לכן אני אומר, עכשיו, כשאנחנו, בעזרת השם, נגיד,
הרי יכולים לעורר, כמובן, תעורר את האהבה עד שתחפץ. זאת אומרת, מה הרעיון בשיר השירים כתוב? תעורר את האהבה. זאת אומרת, אתה צריך, הרי אנחנו באים באהבה, מה האהבה שלנו? להציל עוד יהודי, עוד אחד שיתחבר לעצמו, יציל את עצמו, ידע לא להזריק, ידע, כל מה שעשינו עד היום, ידע מה לא לאכול, ממה להיזהר, מה לא להיזהר. עכשיו, זה כוח שאתה יכול היום מגיעים לכמה אלפים בודדים, שמתוכם 10 תורמים, מאלפים 10-20 תורמים, זהו. זה בושה, ל-980 שלא תורמים. ולא מ-20. זאת אומרת, למה בושה? כי כל אחד מאלה שצופים ורואים ולא עשו את זה, שערי גיהנום פתוחים בפניהם. אני מצטער שאני אומר להם את זה, לא להפחיד אף אחד חלילה, אבל אני של אמת, אני אומר את האמת, עמדת פה, שמעת את הבן אדם מבקש ממך כבר, אומר לך תתרום, לא תרמת, היית קילאי, היית קמצן, היית מה שאתה רוצה, תגיד לא, אני מביטוח לאומי, אני חי, אני... זה לא נכון. השם רוצה להוציא אותך מביטוח לאומי, מ-2500 שלך תוציא 250, תתרום. אם לא עשית את זה, אתה תישאר בפנים, בפנים עמוק. לא, אני אומר, ברור שלא לבד. אנחנו, אבל אני רק אומר, שאתה מבקש, שאתה אומר לאנשים, תתרמו. אז יש פה כמה אנשים בודדים, לצערי. כשאתה אומר, במבחן המציאות, אתה אומר, תראה, זה לא אילו אם היה לי. אני יודע בוודאות שכשיהיה, ומה מפריד ביני או ביניכם, מה מפריד להגיע למצב שיש עכשיו משהו שנלחם בהם? אתם יודעים מה? כסף. עכשיו, למה עכשיו? אני לא ביקשתי מישהו בוא תן לי מיליון שקל. אפשר לחפש איזה מיליונר כזה ולתת לי מיליון שקל. אבל השם רוצה לזכות את הקטנים. רוצה לזכות את האלה של המאה ושל ה-500 ושל ה-2000. את אלה הוא רוצה לזכות. הוא לא רוצה את המיליונר. יש לו את החוסר זכויות שלו. אז בוא תזכה את הקטנים. עכשיו, אבל למה הקטנים לא רוצים להזדכות? זאת השאלה. הרי אם יש 1,000 איש, ויש 1,000 איש, לא יעזור לכם כלום, יש 1,000 צופים שישמעו את השידור הזה ואת כל השידורים שהיו. יש. 1,000, אם כל אחד היה מביא רק את המעשרות שלו, המעשרות שלו בשנה זה 1,000 שקל, וגם אם הוא מביטוח לאומי, גם אם הוא ביטוח לאומי, היה לנו במשך השנתיים האלה 2 מיליון שקל. בשני מיליון שקל חיים עיקר היה הופך את העולם. אבל אין להם זכויות, ולכן אני נשמע כועס, אבל אני יותר כואב מכועס. כי אני אומר, אם הייתה לכם הבושה הזאת, להגיע ולהיכנס לשיעורים, ולא לתרום, ולא לאסר, ולא לתת צדקות, אין לכם זכויות לעולם הבא. אין לכם. וכשתהיה פה הפורענות, והיא תגיע עוד מעט, לא יהיה לכם מלאך שישמור עליכם. אני אומר לכם את זה באהבה. תעשו עם זה מה שאתם רוצים. זה המתכון להצליח. אני לא מדבר מפי, כמו שאת כל התורה הזאת שעכשיו אמרתי לכם, אני מוציא מהשגחה פרטית ואלוקית. לא תשמעו את השיעורים האלה בשום מקום בעולם. מחר יהיו מעתיקנים. אבל זה כבר בעיה שלהם. אני לא לקחתי שום ציבור כסף, אדון גדעון, ותגיד להם נח נח, תגיד להם, נגיד להם 100 פעמים נח נח, העולם הזה כתוב, הכל כל יעקב, הכל תגיד נח נח נח, והידיים ידי עשיו. בסוד, ידי העשייה של עשיו, עשיו זה מלשון עשייה, עשיו ויעקב נמצאים בתוך כל אחד מאיתנו. יש דיבור, ויש מעשה. העולם הזה שייך לעשייה. ואני לא לוקח משום ציבור כסף, ואל תתחיל איתי עם שטויות, אני רוצה להקים אולפן שיציל לך, גדעון, ולאחיך ולביתך ולאחיך ולבנדותך את חייו. ואם אתה לא שותף בזה, עוף מפה. לא צוחק. אם אתה מחר, אתה גדעון אולה מחר, לא רואה הפקדה של 1,000 שקל שלך, של השנה, אין לך מה לבוא לפה, אל תבוא לארץ, אל תבוא לשום מקום. כי אלו, אני לא רוצה את האנשים האלה. לא רוצה אנשים של מקלידנים. זה לא אנשי אמת. תגיד נח, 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 ויבוא לך כסף מהשמיים, תגיד לי אתה,
שומע את עצמך בכלל? עזבו, זה יש, תדעו לכם, יש קודם כל בוטים, ויש כל מיני אנשים שנשלחו בכוונה ובמזיד לקלקל. ופה אני רואה את לשון, את הארס של הנחש. לשון הנחש שהולכת ככה. זאת אומרת, הוא הטיל ספק, אני מוציא פה את הנשמה לזכות הרבים, הוא שם את הארס של הנחש לתת לאנשים סוג של מחשבה. תגיד נח נח ותקבל, ומה הוא עוד כותב? במקום לבקש מהציבור, ציבור זה לא אצלי, צי זה צי של אנשים בורים ועמי ארצות. פה לא יהיו כאלה, פה יהיו רק חכמים ורק מי שמתקשר בנפש, מי שיכול לבוא לאר ציון ויש לו את הזכות הזאת, או יש לה את הזכות הזאת להכין אוכל, לבוא ולהביא מתוך אהבה ומתוך רצון להציל את עם ישראל ולזכות את הרבים. בקיצור, טוב, אז תדעו לכם, כי שותף אמיתי כתוב, אתה רוצה חבר? אתה רוצה רב? הוא אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר. חבר, אתה חייב לקנות. אתה חייב שיהיה, שאתה תיתן לו. עכשיו, אף אחד לא ביקש ממך צדקה בשביל עצמי. אני, אתה רואה, לבוש יפה, יש לי בית נחמד, הכל סבבה. לא ביקשתי אגורה ולא ייקח אגורה מאף אחד. באו לי לאחד השיעורים האחרון בראש חודש, התחילו לאסוף שם, אוספים 20 שקל לחיים. אתם השתגעתם? מלא, תאספו 20 אלף שקל, לא לחיים. 20 אלף שקל לפרויקט, למה שרוצים להקים, להציל את החיים. אז תבינו, איפה האנשים, תבין, זה נקרא... העניין הזה זה המלאק. מה שהוא אמר עכשיו זה המלאק. המלאק זה החדרת הספק. מה זה המלאק? זה אותו אחד שנכנס לתוך שיעור תורה, אף אחד לא הזמין אותו. נכנס ובא לזרוק לך ארס של נחש. בא, זרק לך פצצה וברח. אבל אני לא מתרגז מזה, אני גם שמח מזה. למה? כי אין דבר שבקדושה. שאם הוא ילך חלק, יהיו תורמים והכל יהיה, אז זה לא קדושה. זה לא תהיה קדושה. קדושה, כשאתה רוצה לעשות, הקדוש ברוך הוא שם לך מחיצה. כל דבר שאתה רוצה לעשות בקדושה, עוד מחיצה ועוד מחיצה. והמחיצה הזאת היא נועדה בשביל לגרות אותך, לקפוץ ולדלג מעליה ולהגיע למטרה שלך. ליצור בך את החשק, את הרצון, את היתרון הזה של לבקש את השם כשהוא נמצא. איך שאתה השם נמצא? שמקיימים את רצונו. אז מי שיקשיב לדברים האלה, כדאי באמת לעצמו, לטובתו, לחייו, שיהיה לכולנו כוח שיילחם בתוך המערכות האלה. הכוח שלהם זה כסף. תדעו לכם, הכסף, אם אתה משתמש בו, הוא כמו חרב. אם אתה משתמש בו למטרה טובה, הוא מציל אותך ושומר עליך. אתה משתמש עליו למטרה רעה, הפסדת הכל. טוב, אז אני רק חוזר עכשיו רגע לקטע שעצרנו קודם, והבטחתי שאני אחזור אליו. העניין של אותו מצרים, ואותו רעיון שעומד מאחורי המצרים הזה. זאת אומרת, ופה ניקח את זה רגע לימינו. אנו אמרנו מכת חושך, מצרים, זאת אומרת, במצרים יש חושך, ואתם יודעים מה יקרה? נגיד, סתם דוגמה, אותו גדעון עונה, לא יודע מי זה, לחץ עכשיו את מה שהוא רשם במקלדת שלו, והתמונה נעצרה. כשמגיע החושך האמיתי, המכת חושך, כמו, אתם מכירים את זה שצילמת עכשיו, קבוצה גדולה צילמת, וכל אחד היה בקפיצה, זה עשה ככה, והוא עשה ככה, והוא חייך, והוא בכה, והוא נגרד באף. ככה התמונה תעצר, וכל אחד יתפס במה שהוא עשה באותו רגע. אם נתת צדקה, זכית בחיים, בחיי עולם הבא. אם כתבת מה שכתב גדעון אונה, הוא נתפס באותו רגע, אין לו עולם הבא. עם כל הנחמן שלו וכל האהבה שלו, אין לו.
זאת אומרת, כל כך צריך להיזהר מה אתה עושה כל רגע, שלא תתפס בתקופה הזאת במיוחד במצב של שלילה. תעשה טוב, תחפשו רק טוב, לעשות טוב, קומו בבוקר, תגידו מה המעשה הטוב שאני עושה היום. אתם חייבים לחיות ככה, בשביל, כי זה כרגע, כל המנורות נדלקו לכם, שמו לכם חרטרון, או שמו לכם מסכות, ראיתם שאין לכם צבא, ראיתם שחיילים מתים, ראיתם שמוכרים יישובים, ראיתם גם את הניסים שקורים, ראיתם את הפצועים, ראיתם איך מתייחסים למחבלים, ראיתם, אתם רואים הכל, אתם לא טיפשים. מישהו פה מוכר אתכם, מחר אתכם וימכור אתכם. אם לא תקומו ותילחמו, לכו, ילחמו בלחמי, אומר השם. תבואו מהצד שלי, לא בכוח השם. הוא לא ביקש ממך שתקים צבא. הוא ביקש ממך שתבוא בכוח הרוחני שלך, כי רק הרוח תנצח. ניצחון הרוח, אנחנו מנצחים כל, אתה גם תנצח אותם בכוח, כי אחד מניס רבבה. אחד זה אלף, שניים רבבה. זאת אומרת, אתה חייב להיות, כמו שאומר יתרו, כשמקבלים את התורה. בפרשה של יתרו, יתר התווספה עוד פרשה לתורה שתחדד לך את הראש. אומר לך יתרו, אומר למשה לפני הכל, קודם כל, קח לך אנשים. אנשים שיהיו אנשים. ומה המעלות שלהם? בואו תקראו, אני רוצה שתבינו רגע על מה מדובר פה ביתרו, שתבינו על מה מדובר, על איזה בן אדם אתה צריך לסמוך, ועם מה אתם הולכים לחיות איתו. זה צריכים להבין. אומר להם, תראה, תקשיבו טוב. אומר למשה, למי הוא אומר יתרו? יתרו, תבינו, זה נביא ענק, זאת אומרת, אחד מיועציו של פרעה, שהוא בעצם הצד השני של עם ישראל, כי ציפורה היא ביתו. ולא עכשיו ייכנס לכל הגלגולים של יתרו, וכל התשובה בין הבל לקין, אבל רק רוצה לקחת את הרעיון. והוא נקרא חותן משה. אומר לו, לא טוב, לא טוב הדבר הזה שאתה עושה. נבול טיבול, זה מה שקורה היום. גם אתה, זה מה שקורה בישיבות, זה מה שקורה בכל מקום. גם העם הזה אשר ממך, כי כבד ממך הדבר. לא תוכל עשהו לבדך. תדעו לכם, אי אפשר לעשות לבד. היום בודדו את האנשים, הפרידו ביניהם, פילגו אותם. זה דור הפלגה, זה הפלגנות. הפלגנות היא כבר תבואה גנטית כמעט בתוך קו המחשבה של כל אחד פה שחי במנידה הארורה הזאת. כי הם לא יודעים, הגאווה הורגת אותם. אתה אומר לאנשים, בואו תתאחדו. הם לא מסוגלים, הם לא מסוגלים כי הגאווה, ואומר, לא יבוא בתוך ביתי בעל גאווה, ככה כתוב בתהילים. כל אלה שעם גאווה, הקדוש ברוך הוא לא מקבל אותם. אז לכן תדעו, ופה כולם בעלי גאווה. כולם, כמעט כולם. אני רואה את זה, אני חי בתוך עמי ואני לא בא לקטרק. אני אומר את זה בכאב לבורא עולם. למה לא מתאחדים? למה אנשים לא מצליחים להתאחד? למה? אתם יודעים למה? כי הם כולם בעלי גאווה. וגם כמובן יש פה ערב רב שרוצה להביא את הדבוסה העצומה הזאת. עכשיו אומר לו ככה, כי כבד ממך הדבר לא תוכל עשהו לבדך. תבינו, הוא מדבר איתך, כי משה, מי זה יתרו? מה זה יתרו בכלל? יתרו זה הנשמה העילאית שיושבת מעל הנשמה שלך. הרי בתוך הנשמה שלך יש אותיות משה. אז משה זה משהו שנמצא בך. ויתרו זה יתר מחשבה, יתר עוז, יתר... זאת אומרת, שתחשוב קצת יותר מהקיבוע. מה הוא אומר למשה כשהוא פוגש בו המלאך? אומר לו, של נעליך מעל רגליך. מה הוא מתכוון? שתוריד את הנעליים? ממש לא. הוא מתכוון, אתה נעול, אתה משה, משה זה אתה, כי בכל אחד מאיתנו יש משה, זאת, אם תוסיף את הנון, זה 50 שערים שיש לך, 50 קדושה, 50 שאתה בוחר בהם, איפה אתה הולך. אז אותיות נשמה. והנשמה זה אותיות משה. ואז הוא אומר לך, תראה,
הוא אומר למשה, כשהוא פוגש אותו בורא, הוא אומר לו, תראה, כמו שהוא אומר פה, אלו סימני דרך לכולנו. הוא אומר להם, הוא אומר לו, של נעליך מעל רגליך. מה תמון פה? תשמע, אתה שבוי בהרגלים. את שבויה בהרגלים. איזה הרגלים? את רגילה לעשות ככה, אתה רגילה לעשות ככה. אתה עכשיו שבוי. איך נראה שבוי? זה כמו החטופים, נכון? ידיים קשורות מאחורה, רגליים קשורות, רטייה על הפה, על העיניים. שבוי! ככה אתה בדיוק. נחטפת. אתה שבוי. של מי? של ההרגל. אז הוא אומר לו, תשמע, אתה עכשיו הוא יותר גרוע משבוי, אתה נעול, ינו, סגרת את עצמך במנעולים. הוא אומר לך, לנשמה שלך, כשאתה קורא את התורה, של נעליך מעל רגליך. תשיל, לשיל זה להוריד את כל מה שאתה חשבת שזה נכון, כל מה שחשבת שצריך, כל מה שהתרגלת, כל מה שאתה נעול בו. יש לך מחשבות ותפיסות עולם שככה אתה צריך להגיב, ככה אתה צריך לחיות, בשביל זה אתה תקוע. אם אתה רוצה להוציא את עם ישראל לגאולה, תשיל את הנעילה, תוריד את כל מה שאת או אתה נעולים בו, שמה שהנשמה שלך נעולה בו. רק ככה אתה יוצא לגאולה. אז פה, אומר לך, תשילו כבר את הנעילות שלכם, תצאו כבר באתם בלוויזיות, תצאו, צריך לעשות שינוי, כי הטמטמת תופסת אותך בכל מקום, וזה כלום לעומת מה שהולך להיות. תצטרכו פה מנהיג, תצטרכו פה הנהגה, תצטרכו שרי אלפים, אם אתם רוצים לחיות, אם לא, לא יישאר חס וחלילה שריד ופליט, אלא מעטים מאוד. תדעו לכם, אני לא חס וחלילה מאיים או משהו, אנחנו יודעים מתוך מה שהשם מוריד לנו. ולכן תדעו, היום, כל יום שאתה עושה, כל יום שנשאר, זה יום ברכה. זה יום שאתה יכול לקחת בו עולמות. זאת המכת חושך, תציל, אני מתחנן לפניך, תציל את עצמך. כי רק ביחד אנחנו מצילים את עצמנו. עכשיו תראו מה אומר לו. ואומר חותן משה אליו, לא טוב הדבר הזה אשר אתה עושה. תדעו לכם, כל מה שאנחנו עושים פה זה לא טוב. נבול תיבול. כשאתה אומר נבול תיבול, אני אקח אותך רגע, שמשה לא מצליח. הוא לא מצליח עם הנבול תיבול. הוא כותב לך בפרשת האזינו בניצבים, הוא אומר לך ככה. הוא אומר לך כי תבוא אל הארץ, אבל תשמע, ואת לא תשמור לעשות את כל הדברי התורה בספר הזה. אני אומר, ויפלי השם את מכותיך ואת מכות זרעך ומכות גדולות ונאמנות. אני לא רוצה אפילו להגיד, כי זה בא לך לבכות. וחלאים רעים ונאמנים, והשיב בך את כל מצווה, כל מדווה מצרים אשר יגרת, כל מה שפחדת ממנו שעבר אותך ודבקו בך, וגם כל המחלות, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר הזה, התורה הזאת, יעלים השם אליך עד ישמדך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מדבר לעם ישראל, הוא לא מדבר פה לגויים, לא לסינים, אתם צריכים להיזהר. ואולם וכל זה, ונשארתם במתי מעט, תחת אשר ראיתם, ככוכבים, כל אחד היה פה כוכב. נכון? כוכב נולד, שכחתם את הזבל כימי הזה? הייתם ככוכבי השמיים לרוב, כי לא, תקשיבו, כל זה בא, כי לא שמעת בכל השם אלוקיך. לא שמעת והיה כאשר סס. השם עליכם רצה לתת לכם להטיב עמכם, להטיב אתכם, להרבות אתכם. כך הוא יסיס, השם עליכם חס וחלילה, להעביד אתכם ולהשמיד אתכם. וניסחתם מעל האדמה אשר אתה בא שם לרשתה. ופיצחה השם בכל עמים מקצה הארץ ועד קצה הארץ. ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואותך עץ ואבן. ובגויים שאתם חושבים שתברחו לשם לאם ריקה. לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגליך, לכי תיסעי ולך תיסע עכשיו ללוס אנג'לס. מה זה לוס אנג'לס? מרכז, קריית המלאכים, אנג'לס, איזה מלאכי בוות וכו. ולא יהיה מנוח לכף רגליך, נתן השם לך שם לב רוגז וחיליון עיניים ודעבון נפש, יש את זה לרוב האנשים היום.
אתה פותח את התשקורת, אתה רואה חיילים מתוקים, צעירים, נרצחים. אתמול 15 חיילים התעופפו, אתה רואה את הערג. זה לא רק הביוב והצבא עושה לך את זה, זה הבורא עושה לנו את זה. עכשיו שאתם עולים מחר לראש חודש, תבואו לזעוק זעקה, להגיד קחו על עצמכם, אנחנו מתחייבים. מתחייבים לקחת על עצמנו מה שמשה אומר, אומר לך, תשמע, אם את כל הצרות האלה באות בסכסוך הפנימי שיש לך עם בורך, אתה לא מבין שאתה לא עושה את רצונו ואת לא את מה שכתוב בספר הזה, וגם את לא עושה. וברגע שאנחנו לא עושים את זה, כל הגזרות קורות, ואני לא רוצה להיות קיצוני. חס וחלילה, אני בא לשמח ולשמוח ורוצה את כל זה להעיף מהחיים שלנו. ובידך ובפיך לעשותם. אין לך מי שיעשה את זה במקומך. גם אם נשארתם במתי מעט, תהיו לא באלה של מתים. מתי זה מתים במעט. תהיו מהמעט הטובים שישארו איתכם, יפתח הקדוש ברוך הוא את העולם. עכשיו תראו. אז הוא אומר לך, אין לך לאן לברוח בית השם, לא תלך לגויים ולא תזה. והיו חייך תלויים לך מנגד, הוא פחד את הלילה. ויומם ולא תאמין בחייך. תראו. הכניסו לכם פחד. אנשים היו הולכים עם מסכות, רועדים ללחוץ על כפתור, לא יכלו ללחוץ יד לבן אדם, כי האמינו, אבל מי עשה להם את זה? הבורא. האמינו לביאו ולשקרים שלהם. אומר לו, כי הוא אמר לך, כי תבוא, תדע לך, יש ברכה ויש כללה. אם בחרת בכללה, אני מראה לך מה אתה הולך לאכול, ותעשה, עדיין יש לך זמן לחשבון נפש. יש לך זמן לתת צדקה, יש לך זמן להציל את החיים שלך. תעשה את זה, תעשי את זה. אומרים לך, תעלה להר ציון, אל תחשוב איפה אני אשים את הילד, איפה אשים את הבת שלי, איפה אשים את הדודה שלי. זה לא מעניין. בורא אמר לך להגיע, תגיע. מה זה השטויות? תביא את הילדים איתך, תביא את האנשים איתך, תביא את מה שאתה צריך. מה זה ירושלים? שעה, שעה וחצי נסיעה? די, תקי, תשים עכשיו מונית ספיישל, תיקח אותך את זה. כמה הוצאת? 500 שקל? 300 שקל? לא שווה לך להרוויח עולם הבא. אין שכל לאנשים. יצר הרע יושב להם על הגרון, כמו ההוא שכתב לי פה, הציבור בנחנך. איי, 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 איי. אז הוא אומר, תראה, עכשיו תדעו לכם, עם ישראל לא ישן בלילות. יש לילדים ולנערים אזעקות, פחדים, לחצים, שומעים צפירה, רצים, הלב שלהם גולו גולו. הם כל היום בפחד. ילדים חיים בפחד, נערים חיים בפחד, רואים, שולחים לך תמונות שבכוח תראה אותם, איך עורפים ראשים, איך חותכים איברים, ואתם רואים את זה, כולכם רואים את זה, ואתם עוד יותר להגביר לכם את אפקט הפחד, עוד יותר את הרעדה ואת הדברים האלה. אבל אנשים לא רוצים לשמוע, אנשים פשוט טוב להם באזור הנוחות. זה הקושי האמיתי. זה הקושי האמיתי. כתוב ככה. אומרים, זה לא צחוק. כתוב, קל מאוד, לא קל. אפשר היה להוציא את, את העם הזה ממצרים. אבל אי אפשר להוציא את מצרים מתוכם. המצרים האלה הם מכורים למצרים. זה כמו אחד שהוא נרקומן, שכל היום חייב את החשיש הזה של מחמוד ברח. אז אתם לא מבינים שאתם נרקומנים? אתם נרקומנים של פחד? אתם נרקומנים של מזוכיזם? זאת אומרת, תדעו, יש כאילו קובעים בשפה שלהם, של היוונים, אחד שנקרא סדיסט ואחד שנקרא מזוכיסט. זאת אומרת, אחד שנקרא מענה ואחד שנקרא מעונה. עכשיו, שניהם נהנים. זאת אומרת, זה נהנה מזה שהוא מענה, וזה נהנה מזה שהוא מעונה. זאת אומרת, כולם רוצים להיות קורבנות, כי טוב לכם להיות קורבנות, כי חינכו אתכם להיות קורבנות. אבל אתה לא צריך להיות קורבן. אתה לא צריך. מה פתאום? זה יהודי? קורבן? יהודי מעלה קורבן. הוא לא צריך להיות הקורבן עצמו. אבל איפה אתם? איפה אתם בתוך הסיפור? אני לא בא בתוכך, אני בא פשוט להציל אנשים.
אני בא שאנשים יסתכלו רגע טוב, קומו בבוקר, צאו מההרגלים האלה, צאו מההרגלים, צאו מהם. יש לך ברית, יש לך ברית בכל היסוד שלך, ואתה התחייבת, מה זה ברית? ברית זה חוזה. התחייבת לשמור את זה. התחייבת, הנשמה שלך לא ירדה סתם לעולם, אתה לא סתם מדבר עברית, אתה לא סתם חי בארץ ישראל, יש לך זכות. זה שהמצריות הזאת, המצרים האלה לקחו אותך שמאלה וימינה, אחורה וקדמה, אתה יכול לצאת מזה. רק תשלוף, תתחיל לשלוף את ההרגלים. הוא אומר, אנחנו אומר לו, נבול טיבול. אז הוא אומר, תראו, הוא אומר לך, הוא רוצה אותך לים. אני דווקא אומר כי הוא כל הזמן מזהיר, גם בויקרא, הוא אומר לך, תשמע, מרבצה כל העלה הכתובה, העלה זה הכללה. ואז הוא אומר, מה אתם צריכים? עכשיו הוא מדבר איתנו, ואמר, הדור האחרון ביניכם, אשר יקומו מאחוריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה. אתם יודעים מי זה הנוכרי? וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואי אשר חילה השם בה גופרית ומלח, שריפה, כל ארצה לא תזרע, לא תצמח ולא יעלה בה כל עשר כמהפכת סדום ועמורה אדמה. אתם רוצים לשמוע משהו שאני לא רציתי להגיד עד היום? מה שכתוב פה זה מה שהולך להיות. סתכלו על תל אביב, צלמו אותה. שק תפוחי אדמה היא לא תהיה אפילו. אם זה לא יעשו תשובה. עזרה חמורה. הקדוש ברוך הוא הולך להיפרע פה, ואתם לא תכירו את הארץ הזאת. ולא להפחיד אף אחד. לא לייאש אף אחד. יש לך סיכוי לעצור את הכל. יש לך סיכוי להפוך את הכל בפורים. שהקדוש ברוך הוא יבטל את אחת הגזרות הכי קשות שהיו בעולם ונשארו לנצח, לא לנצח, לפחות נשארו עד הגאולה. זה להרוג ולהשמיד ולאבד מטף ונער ועד זקן. יש כזאת גזרה. כל עוד אתה לא עושה את אשר מצווה אותך השם. ואמרו כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מה חורי האף הגדול הזה? ואמרו, תקשיבו טוב, על אשר עזבו את ברית השם. אלוהי אבותם אשר קראת איתם בהוציא אותם מארץ מצרים. וילכו ויעבדו אלוהים אחרים וישתחוו להם, אלוהים אשר לא ידעום ולא חלק להם. כל מי שצופה בטלוויזיה ובתקשורת עובד עבודה זרה לכל מרכיביה. האח הגדול והכוכב המת וההישרדות והעיתונות והתשקורת וראש הממשלה והכנסת, הכל שקר של עבודה זרה. מקום שבו לוקחים גברים עם גברים, נשים עם נשים, הופכים ילדים למוזרקים, לזומבים, מקום שמחנכים אותם לצרות, וזה קורה כאן ואתה לא מוחה. זה קורה כאן על אדמת ארץ ישראל, ויש לך חובת המחאה. כשאתה לא מוחה ולא צועק ולא מוציא את דם ליבך, ולא קם ורוצה לעשות מהפכה. למה מהפכה של סדום ועמורה? כי אולי לכל זה נולדת. אולי רק בזכות זה הגעת לשידור ולשיעור הזה. למה הגעתם לפה? לא נפגשו שניים בלתי אם נועדו. נתנו לך או לך הזדמנות להיות חלק מהמהפך האלוקי, הרוחני. כי כל הארץ הזאת איבדה את הדעת, איבדה את השכל, ויהודים זה רק כינוי לאנשים ממש לא שפויים. אתם רואים לבד, היום, באמצע המלחמה, שלחו אלפי משמר הגבול וחיילים לפנות יישוב יהודי בגוש עציון. עכשיו, למה הם עושים את זה? זה הקדוש ברוך הוא שולח אותם, נכון?
להראות להם שהדרך מתעתעת, לאלה שעדיין יש בהם מעט בינה, להבין שהממשל הזה הוא תוצר ותוצאה של סכסוך עם בורא עולם. הוא רוצה להעיף לך אותם מהחיים. הוא לא רוצה אותם פה. הוא אומר לו, בשביל להחזיר אותך בתשובה, אני שם לך מלך שגזירותיו קשות כשל אמן. האמן הזה נמצא, הוא הממשל שלך, הוא ראש הצבא שלך, הוא ראש המוסד, הוא ראש המשטרה. זה אמן. אתה רוצה לראות איך הוא... אמרתי לך, השמות זה רק כינוי לשר שמוציא לפועל. אז יש כזה שר שקוראים לו אמן. והאמן הזה בא לבורא, בא למלך, אומר לו, תשמע, לא שווה לך להחזיק את העם הזה. והבורא מסכים איתו. הוא אומר לו, קח חצי המלכות, הנה אתה בא, את לחסה בהם כרצונך. הוא אומר לו, מה כרצוני? מה שאני רוצה, מוציא את כולם להורי. כולם מהתינוק הכי קטן עד הסוף, חס חלילה. אבל זה קרה לא בעבר. זה קורה כרגע. יש על עם ישראל גזירת שמד. תיקח את הזבלה הזה שעכשיו אומר להם לעלות לכותל, אותו ערב רע, ואותם אנשים שיונקים מהממסד הארור הזה, כספים של טומאה וגניבה ועושק. תיקחו את כל מערכת המשפט הארורה ואת השלטון הארור. שאלה עם הזקנים ועם הכיפות, שכל מי שבחר בהם שלוחו של אדם כמותו. אם אותו דרעי ואותו גימל ואותו אגודל ואגודי ואבודי, כל אלה בתוך בתי כנסיות, כמו שהוא אמר קודם, שלטי בחירות, אתם גורמים למוות להרים ראש. שם זה נמצא. אני יכול לתאר לכם ולספר לכם פה כמה צרות יש בארץ, אבל תפסיקו להתעסק במקל. תתעסקו במי שמחזיק במקל. הקדוש ברוך הוא, יש לו חשבון עם עם ישראל. העם הזה זה אתם, זה אני, זה כולנו. טעינו, שגינו, פשענו, עשינו דברים ועושים דברים לא טובים. אבל הוא בא ואמר לך, יש לך את זכות התשובה. תרקת שוב במחשבה לאבא שלך. ולא שתגיד נח נח נח, אלא תעשה תשובה. תקום. מה זה להגיד נח נח? איזה מין תשובות של בן אדם מפגר? לא יכול לשמוע שטויות כאלה. חייבים לחזור לאבא, אתם לא מבינים? זה שהזבל כימי הזה, דוד לאו, שקורא לעצמו ערב רב, מעורבב, שכל אלה שייכים לאילומינצים, כולם שייכים לבבונים, שולח את האנשים לכותל, למה? מה הוא מכין להם שם? מה הוא רוצה מהם? זה להביא את כל אלה לשם לבכות, יענו, להראות כמה אתם קורבנות. הוא הולך להעלות את כולם קורבן, להראות, הוא מראה לשטן, הרי הוא בא מצד השטן. אתה רואה את אלה? כולם מקבלים ישיבות, מקבלים את הכסף של השטן. אני מחזיק אותם, עושה בהם מה שאני רוצה. אומר להם להזריק, כולם מזריקים. אומר להם לעשות? איי, איי, איי. תבינו רגע איפה אתם חיים. חושך, כיסא ארץ וערפל בכל מקום. תתעוררו, שלחו לכם שליח, נתן לכם הקדוש ברוך הוא, שליח, שליח של החלבן, אני מדבר מפי בורא עולם, אני רק רוצה להציל, רק רוצה שהעם הזה יחזור בתשובה, שאת או אתה, כשאתם מקשיבים כרגע, תעשו תשובה, תיקחו על עצמכם עוד צדקה ועוד מצווה ועוד נרות ועוד הר ציון, ותבואו ותעלו ותעשו. ורק אז הוא ייתן לך את כל זה. נכון, יש לנו זכויות שכל מה שעשו לנו, הם שיקרו אותנו, הם רימו אותנו. זה הדבר שיכול ללמד עליך, על כולנו סנגוריה. כי אנחנו לא עשינו את זה. הרוב העם בשגגה. ואתה יכול לבוא
לסנגר על עם ישראל ולהגיד אנחנו שגינו, גליטו אותנו ככה, נולדנו ככה, וזה יכול להציל את כולנו. ואני, כל הכוונה שלי, באמת, לראות, אני לא יכול לראות את כל מה שקורה פה היום. אז אני כבר לא רוצה לצאת, לא רוצה לראות אנשים בכלל. אתה רואה את כל האנשים, נשים הולכות ערומות ברחובות, אתה רואה אנשים מדברים שטויות, אין להם, כל השיחה שלהם זה על 10 אנשים שרצים אחרי כדור, על, אפילו לא מעניין אותם שחיילים מתים. כל מיני יפור לקחו. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את מלכות בית דוד. מלכות בית דוד היא כאן. אתה רק צריך לעשות, לא לדבר, לעשות. אנחנו חייבים להיות אנשי עשייה. הצורך והיכולת של עשייה נובעת מתוך רצון. רצון זה אותי או צינור, אתה עכשיו מעלה צינור, ואתה גם פותח את המילה נוצר. מאותו צינור נוצר המעשה. נוצרת הגאולה הזאת שאתם רוצים אותה. הגאולה זה מהכל השעבוד מלכויות הארור הזה. כל מה שהם כופים עלינו, כל המלחמות המיותרות האלה, כל האנשים שמסוממים סביבנו, אתה הולך ברחוב, אנשים, אתה רק מריח את הריחות האלה של מה שמחמוד ברח מוכר להם. כולם מסוממים, ואם הם לא מסוממים מהמחמוד, הם מסוממים מהמשרד המחלות. כדורי הרגעה, הוא אומר לך, אתה מתקשר עכשיו לאיזה קופח שמקפחת לך את החיים, הוא פותח בתקליט. קודם כל אומר לך שאתה לא רגוע. אומר לך, תראה, כל האנשים שלא רגועים בגלל המצב, נא להתקשר מספר כזה, יש לי שם 1,000,000 פסיכיאטרים שיתנו רק כדורים להרדים חתמו. אז תדעו שכל מה שאנחנו חווים כרגע, הוא בעצם נמצא פה בתורה הזאת, וכדאי מאוד שנקום ונעשה. ואז הוא אומר לך ככה, הוא אומר, כי שם השם אקרא, אב הוא גודל לאלוהינו. אתם רוצים, יש לך אלוהים, יש לך את הבורא. אתה היחידי בעולם שיכול להיקרא או להיקרות בנו של בורא עולם. בנים אתם לשם. אתה רק צריך להבין שאתה הבן שלו, שאתה בת שלו. אם אתה בן של מלך, או את בת של מלך, אתה לא יכול להתעסק בשטויות של עם הארץ. אתה לא יכול להתעסק בזה. אתה חייב להתעסק במלכות. עסקי גאולה זה עסקי מלכות. הוא אומר, כי שם השם יקרא, ואתה רוצה להציל את עצמך ולהעצים את עצמך, תביא גודל לאבא שלך. תגיד כמה הוא נורא וחזק, ואפילו שהוא מסתתר, הוא רוצה שתיתנו עוז להשם. הוא רוצה שאנחנו ניתן את העוז. הצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט, שימו לב, כל דרכיו משפט אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. תתדבק במידות האלה של הבורא. הוא צדיק תהיה, אתה צדיק, הוא ישר תהיה. הרי הוא טבע בך את השם ישר אל. אז תהיה ישר. אל תחשוב קומבינה, אל תחשוב איך אני לוקח בסיבוב. לא, כי בסיבוב פועל הנחש. תלך ישר, תמיד תגיד את האמת, ותשתוק כשצריך. אל תלך אחרי גאווה. תמיד תוריד את עצמך. אם בורא עולם מתחבא, בטח אתה חייב להתחבות. מה הגאווה הזאת נותנת לך? אז הוא אומר ככה, שיחת לו לא בניו מומם, דור עיקש ופטלטול. מי מתפתל? הנחש. הדור הזה עקשן, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת, לא רוצה לשנות, לא רוצה להשתנות. הוא דור דעתן, עקשן, הגאווה, הוא חייב להיות בראש. זאת כללה, אתם לא מבינים. אומרים, אצל התימנים, מישהו קילל אותם. או אני לא עזוב את התימנים, בוא נלך על אליהו הנביא. אליהו הנביא מגיע, הלך,
עשה איתו סיור, אחד התנאים, רצה להראות יום בחייו של אליהו הנביא, המלאך העצום והאדיר הזה. אני אספר בקצרה, הוא הולך איתו לשבת אחת שבה הוא מגיע לבית כנסת, ושם הם אורחים, אבל שם מבזים אותם. מבזים אותו ואת התן הזה, ולא לא מערכים אותו כמו שצריך, אפילו לא כבוד מינימלי של הכנסת אורחים. טוב, מוצאי שבת, אז אחרי שביזו אותם ועשו מה שעשו להם, עומד אליהו הנביא, עומד בדלת ומברך אותם. הלוואי וכולכם תהיו ראשים, שכל אחד ממכם יהיה ראש ונשיא. אתם מבינים? עשהו, התנה, עומד משתאה. אחרי שביזו אותנו כל כך הרבה בשבת הזאת, באירוח הלא הנורא הזה, הולך אליהו הנביא ומברך אותם, שכולכם תהיו לראש ולנשיא? אז הוא כבר לא יכול להתאפק, שיצאו וחזרו. אומר לו, תגיד, עשו לנו פה כל כך הרבה דברים רעים במשך השבת הזאת. ביזו אותנו ועשו את מה שעשו. אז למה בירכת אותם? אומר לו אליהו הנביא, ממש ממש לא בירכתי אותם. אין פה אלא כללה. כשאמרתי שכל אחד מהם יהיה לראש ולנשיא, אתה יודע איזה מלחמה תהיה פה עכשיו בבית כנסת הזה? יהרגו אחד את השני. כמו שספינה עם שתי קברניטים תטבע, כי זה ילך שמאלה וזה ימינה. אז זאת אומרת, כשאין ראש אחד, הכל יטבע. אין שני ראשים. אין שני ראשים. הירח שאמרה לבורא עולם בזמן יצירתה את העובדה הזאת. איך ייתכן שיש שני מלאכים בכתר אחד? כי הירח והשמש דלקו באותו אור. זאת אומרת, לא היה עוד חושך, לא היה מושג של חושך. עכשיו, זה למשמרת היום, זה למשמרת הלילה. אז ברגע שהיא אמרה את זה, אז קודם כל יש פה כבר פורענות, כי יש פה כבר מחלוקת. מה את אומרת דבר כזה? אומרת לה, את צודקת, מעכשיו את כבר לא מלך, לכי תמעיטי את עצמך. זאת אומרת, באותו רגע נהיה חושך, ברגע שהיא הרי יש 12 שעות של השמש, 12 שעות של הלילה, ה-12 השעות האלה, או מי שמעריב הערב, נהיה ממשיך להיות חושך. היה אמור היה להיות אור. אז מה קרה פה? אי אפשר, אם אתם רוצים עולם של אור שלם, או ששתיהם מתאחדים לאחד, הרי כתוב גם על המשיח, כתוב יש לך משיח בן דוד, משיח בן יוסף, משיח אפרים, ומשה רבנו, שמאגד את שלושתם, ונהיים לעץ אחד, ואין עץ אלא האדם, כי האדם הוא עץ השדה. אז זאת אומרת, כל הנשמות האלה של הפוטנציאל של משיח, שזה נמצא גם היום בכל אחד ואחת מאיתנו, היוסף הזה זה אתה, הדוד הזה זה גם אתה, המשה הזה זה גם אתה. אתה צריך להבין את זה, ברגע שתבין את זה, ויהיו לעץ אחד בידיך, בידיך אתה, אתה שקורא, אתה שעכשיו שומע את השיעור. עכשיו, ואז אמרנו קודם, אני רק אמשיך פה כי הספר פתוח לפניי, אז הוא אומר לו בן טיבול, זאת אומרת, עכשיו, ואיזה, עכשיו הוא אומר לה ככה, נבול טיבול, גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר לא תוכל, עשהו לבדך. אז הוא אומר לו, תשמע, ואז הוא לוקח פה ואומר ככה, הנה, זה מה שקרה, כתוצאה שלו, פועלים ככה. הוא אומר לו, דור יקש ופתלתול, עלי השם תגמלו זאת, עם נבל,
ולא חכם? הלא הוא אביך קונך, הוא עשך ויכוננך? זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. בהנחל עליון גויים בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, עם ישראל, כל הגבולות אתם צריכים, שמתי אתכם פה, למלוך על העולם. לא שתלמדו ממעשה הגויים ותהיו כמוהם, כמוהם יש לי מיליארדים, אני לא רוצה. אני רוצה עם סגולה שהמשקל שלו הוא משקל אחר לגמרי, שהוא להיות מעבר. את עברייה, תתעברי בנשמה האמיתית שלה. אתה עברי, תזוז הצידה, שים את כל העולם, את כל הלימודים, את כל השקרים, את כל החינוך, את כל השקרים, שים מהצד השני. תעמוד פה עם הגב לקיר, והכל מעבר. זה אומר להיות עברי, דבר אמת, דבר דברים שמחברים בינינו, תתעבר אחד בשני, מה שמקשר בינינו זה השפה העברית, השפה הנכונה. אם אתה לוקח או את לוקחת, גם בין בעל ואישה, גם בין אמא לילד, גם בין אח לאח, גם בין שכן לשכן, גם בין חבר לחבר ובין חברה לחברה, אם הדיבור ביניכם הוא ישיר ואמיתי של אמת, אז אתם יודעים כל אחד באיזה מעבר הוא נמצא ובאיזה עיבור הוא יכול להעביר עכשיו את הנשמות שיתקנו את העולם הזה. שם זה נמצא. אז הוא אומר לו ככה, תראו מי האנשים שצריכים להחזיק את העם הזה. אתה שמע בקולי, היעצך, והיה אלוהים עמך, והיה אתם לעם מול האלוהים. אתם חייבים לשים את הבורא ולהיות עם שעומד מולו. והבאת אתה את הדברים אל האלוהים. אתה יכול להביא אותם. והזהרת אתם, אתה צריך לתת להם את ספר החוקים, והזהרת אתם את החוקים, את התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון כשיש לימוד תורה כהלכה, ולומדים ומלמדים תורה כהלכה. אז לא תמצא ילדים עם פלאפונים, לא תמצא את כל הצרות שאתה שומע היום, לא תמצא שבכל בית שני מתפרקות משפחות וילדים נהרסים ונהרגים, לא תמצא את הפריצות המטורפת הזאת, לא תמצא את הכוחות של הסיטרה שנמצאים בעבר לכל פינה. ופה שאתה אומר מעבר, אתה אמור להיות המעבר, לא או את, לא הפריצות, לא החינוך, לא המשטרה, לא החיילים שמתים, לא כל הממשל הארור הזה, זה לא אתה, זה לא אנחנו. חייבים להשלים ולהשכים. חייבים להשכים, להבין את כל מה שקורה. ואומר, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל. אתה יודע מה זה אתה תחזה? אתה חייב קודם כל, כמובן לראות את החזון, להגיד אותו. ומתוך החזון, הנשמות שיעירו, אתה תוכל לראות אותם. אתם יודעים שיש אנשים שיכולים לקרוא עילה. סביב לכל אדם יש את סך האותיות שסובבות אותו בסוג של צבע או אור מיוחד. וישנם אנשים שרואים את העילה של האדם ויודעים מי עומד מולם. כשאתה יודע מי עומד מולך, אז הוא אומר לו, אתה תחזה מכל העם אנשי חיל. יראה אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע, ושמת עליהם שרי אלפים. אתם, או כשאתה רוצה, או את רוצה, להיות
חלק מהמהפכה הזאת. אתה חייב להאיר את החושך באמת. כי אתה נמצא היום בבור גלות, בור של חושך. לצאת משם, אתה חייב להניע ולהאיר את האור. וכדאי מאוד שתהיו חלק מאותה הערה הגדולה הזאת, שהשם מצפה מאיתנו שנאיר את העולם. יש כזה שיר, מאירים את העולם בתורה ומעשים טובים ובכל מלאכת, מלאכת הקודש. זה אולי משפט פשוט, אבל ממצה. אפשר לשיר אותו, נצרות פשוט. לך תביא בנים ובני בנים שמאירים את העולם. איך יהודי או עברי מאיר את העולם? בתורה ובמעשים טובים. דיברנו קודם, בתחילת השיעור אמרנו על הרב כדורי. אני אספר לכם משהו שאתם לא יודעים עליו. הרב כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, תדליקו לו נר. האיש המיוחד הזה לא כתב ספרים, אולי כתבו עליו כמה קונטרסים שמצאו בכתבי יד שלו, ולא עשה הרצאות. אבל כולם ידעו מי זה הרב כדורי. הסיפור שהיה, כך היה. הצדיק הגדול והנהדר, שהוא בניה בן יהוידע, שבא בגלגול של יוסף חיים הבן איש חי היקר, עמד בבית הכנסת בבבל, והילד כדורי, יצחק כדורי, עמד ונשא דרשה של בר מצווה, בן 13. שמע והקשיב, הקשיבו כולם שם, ואמרו, איזה עילוי הילד הזה שדיבר חוכמת אלוקים חיים. ניגש אליו הבן ישראי, ואמר לו, ככה. אמר לו, אתה יותר לא עושה דרשות. אתה תהיה תלמיד חכם עצום לעצמך. אבל ברגע שתעשה דרשות, תחול עליך עין רעה. ולא תחזיק מעמד. תתרחק, תכתוב, תחיה כמו שאתה יודע לחיות. תלמד את כל הפרדס, תלמד את האנשים שקרובים אליך. אבל אל תצא לציבור. אל תצא בהרצאות ואל תכתוב ספרים. זה כך יעץ לו הבן איש חי. והוא שמע לו. בשביל זה הוא הגיע לגיל מופלג, והוא עשה את הכל בסתר. ושתדעו, עין הרע היא הצרה של כל החיים. וצריך מאוד להיזהר בשביל להיות, גם אסור להתבלט. אסור, תמיד בשביל זה אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, מי שעולה מענב, מענבה לגאווה, כבר השם דואג להוריד את זה. אז תדעו, העולם הזה מושגח. אל תחשבו לרגע שמה שקורה לכם באופן אישי הוא פרטי, או מה שקורה סביבכם הוא תולדה של איזשהו סינכרוניזציה בין המציאות להוויה המתרחשת. ממש לא. תדעו לכם, שנדע כולנו, הכל בהשגחה פרטית מדויקת לחלוטין. אתם יודעים עד כמה ההשגחה הפרטית, שאם אתה לא חושב שהיא כזאת פרטית, אז אתה כופר? אני אסביר לכם. ישבו שני צדיקים, ואמר אחד לשני, זאת אומרת, הסבירו לתלמיד,
אומר לו, תראה, קח מקל, תקע אותו בחול, לך ליד הים, חול ים, תקע את המקל בחול. תוציא את המקל מהחול, שים אותו באוויר. נכון שהחול בנוי מנקודות נקודות חול ים? עכשיו, אם אתה חושב לרגע שהנקודה שנפלה פה, ועוד נקודה אפילו היא מיקרונית, היא לא בהשגחה מדויקת על אלפית, האלפיון של אלפית, אתה כופר. תבינו איפה הדקויות של כפירה בבורא עצמו. הכל פה מדויק, זאת אומרת, לא יכול להיות משהו בעולם הזה שנקודה יורדת בו מבלי שמי שנקרא הצייר של העולם לא צייר אותה. אחד השמות של השם הוא צייר. אין צייר, כתוב אין צייר כאלוקנו. זאת אומרת, הוא צייר את העולם הזה. אני יכול להגיד לכם משהו מהמקצוע שלי, כמפיק. זאת אומרת, ואני רוצה להביא את זה דווקא לתוך התודעה, שתוכלו להבין למה הכל מדויק. נגיד אתה, נגיד אני חיים כמפיק, עושה סרט אנימציה. עכשיו, מה זה סרט אנימציה? זה סרט מצויר שיוצר מציאות, לפעמים תלת ממדית, לפעמים מצוירת, כמה שנקרא, גרפית. ושימו לב, אני עכשיו, יש לי שבלונה. אני עכשיו נכנס, הרי מה עומד מולי, איך אני יוצר את המציאות? אני מצייר אותה. עכשיו, אני מצייר אותה לפי העלילה. זאת אומרת, סרט מצויר הוא בעצם רץ בזה שאתה יוצר את אותה תמונה אחרי תמונה אחרי תמונה, בתוך מה שציירת, רק אם רצית לה שאיזשהו דמות מצוירת תרים את היד, אתה צריך לעשות מספר מסוים של ריבועים כאלה, אני אומר בכוונה, לא בשפה המקצועית, נגיד, ואז אתה מצייר אותו פעם עם היד ככה, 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 אתה מריץ את זה מהר, אתה רואה שזה כאילו עשה תנועה. על אותו רעיון ככה, ככה אנחנו חיים. עכשיו תראו, מה קורה פה? אחד הדברים ש... מה שבאמת קורה, שבתוך, למשל, נגיד עכשיו, אני ציירתי איזשהו סרט. ציירתי את הסרט, עכשיו מה יש בסרט? נגיד, פה יש בית, פה יש איש הולך, פה יש דשא, פה יש הצללה, פה יש שמש, פה יש כל מיני דברים שנמצאים באותו... זאת אומרת, ראיתם סרט, נניח, כמו מפורסם יחסית, סרט מצויר, שנקרא מלך האריות. אז זאת אומרת, במלך האריות, אתה רואה סרט שפה אריות, חיות, רצים, באמת, אנימציה מאוד עשירה, ושם יושבים מאות אנשים ומציירים כל פרט ופרט. אני שואל אתכם שאלה. יכול להיות שבציור הזה, בסרט הזה, אחד מהחיות המצוירות, או אחד מסממני הנוף שציירתי, יקומו ויצאו מהמסך? יקומו וישנו את העלילה? האם יוכל משהו מתוך הדמויות המצוירות, אין בנוף, אין בפרחים, אין ברקע, אין בשמיים, מישהו מתוך אלה שהדמויות שמצוירות יוכלו לעשות שינוי בציור, במסך? יש מישהו כזה ש... אז תדעו לכם, אותו דבר זה העולם הזה. הקדוש ברוך הוא שכתוב, אין צייר כאלוקנו. הוא צייר את כל התמונה. הוא צייר את כל העולם, והוא צייר אותו על הפרט של הנקודת חול שהכנסת והוצאת, והיא תרד בצורה מדויקת לקרקע, ספורה על האלפית. אז מי שקצת מבין בציור, יכול להבין בדיוק מה אני אומר. אז זה אותו דבר בסרט. זאת אומרת, אם עשית סרט, אז אתה, הרי השחקן, נגיד שהוא אנושי, נכון, אבל אחרי שצילמת אותו וזאת העלילה וזה הרקע, הוא לא יכול לעשות כלום כשהוא מצולם מתוך הסרט. זאת אומרת, הוא כבר שם באותה סיטואציה, את מה שהוא משחק. ולכן, פה תלמדו דבר גדול.
בהבנה, בהשגחה, זאת אומרת, אין צייר כאלוקנו, זאת הכוונה. הוא צייר את העולם הזה, העולם הזה שלו, אתה פה שחקן במחזה, זה התפקיד שלך, זה התפקיד שלך, קיבלת וחתמת, הנשמה שלך ירדה לעולם, חתמה עם האצבע. אני אהיה חיים, אני אהיה משה, אני אהיה איתן. אני קודם כל חתמתי שזה מה שאני אעשה. הורדת אותי לאותה משפחה, לאותו מקום. אני מבטיח לך, הבורא, שאני אעשה את כל ההשתדלות שאני אוכל בשביל לשמור על הערכים שרק לעבריים יש אותם. עכשיו, מה קורה? כשאתה יורד לארץ הזאת, בא אליך מלאך התעתוע ומתעתע בך. ומראה לך סרטים ואורות ומוזיקות וטרפת וסגנונות ומאכלים וארצות ועמים. אבל הוא אומר לך, תשמע, הבטחת לי, אתה מעבר. אלה, זה עולם מצויר ששמתי לפניך. לנסותך. אני רוצה לנסות, אם אתה תלבש מחר ג'ינס קרוע, תעמוד באיזה מופע של כמה זמרים אהבלים, תצרכי, תמרתי לעצמך את השערות, תרקדי כמו מטוטלת של שעון ופעמון כנסייה, או שתהיי או תהיה אתה, בנו של מלך מלכי המלכים, רואה הכל מעל ההר. אתה עומד ורואה את העולם עובר לידך. אתה לא מתערבב בו, כי אתה מלך. המלך, וזה אתה וזה את, רק השכיחו לך. המלך צריך למלוך. הוא צריך שכל העולם הזה של בורא עולם יתנהל כמו שהוא ברא אותו. ואז יהיה תיקון העולם. ואז אתה תחזור למצב של אותו גן, של אותו גן מלא עצים שיש בו גם את עץ החיים. תיקח ביס וחיית לעולם. אתה תחיה בלי סוף בעולם שכולו טוב, טוב, אמיתי, כי הרע יהיה תלוי בצד. הדברים האלה צריכים להבין. הם נמצאים בתוך המערכת חיים של כולנו. וכל מי שפה, או כל מי שהיה פה, גם אם עשה דברים, הוא עושה דברים. זה לא דברים שהוא נאשם עליהם, הוא לא יוצא עכשיו מול אותה כיתת יורים. הוא לא עכשיו נמצא באיזה משפט מיותר. כל הדברים האלה נולדו להיות כלים ברורים וקלים לעשייה. המצב של כולנו, פשוט רוצה להביא את זה לסיכום, או שנוכל רגע להבין איפה אנחנו חיים פה. אנחנו נמצאים בסוג של נקודת זמן שהיא נקראת נקודת העל חזור, בשפה הפשוטה. מהי נקודת העל חזור? במשך החמש שנים האחרונות, עם ישראל שחי במנידת ישראל, חווה טלטלות עצומות שבעצם הממשל הפך להיות בביתו ובגופו. מזריק לו זריקות, כופה עליו את כל מה שהוא כופה עליו. תיסע בצד ימין, תיסע בצד שמאל, תשים חגורה, אל תשים חגורה, תדליק אורות בקיץ, תדליק אורות. כל אלה שיטות של שליטה. והכל הוא מתחיל לך, הוא כתוב סוס ורוחבו רמה בים. זאת אומרת, במצרים צריך להטביע גם את הסוס. מה זה הסוס? נגיד היום, לקחו לך, אתה היום יש לך מכונית. דרך המכונית, שזה הסוס של היום, אתה הפכת להיות נשלט. איך הפכת להיות נשלט? קודם כל, אתה מציית לחוקים. מי כתב את החוקים האלה? בורא עולם? מה פתאום? יש לך משולש, פירמידה כזאת,
אם אתה עומד וחונה כאן, אתה משלם כנס. יש לך שוטר, נסעת מעל 100, כנס. זאת אומרת, אתה חי בצייתנות לאלפי חוקים, שיש בית משפח שלם שעוסק רק בסוס. ובך, שניכם נפלתם, זה הסוס ורוחבו רמה בים. עכשיו תראו, כל מה שאתה עושה ברכב, הוא בעצם בא ללמד אתכם את החיים שלך העתידיים. כי קודם כל יש ציות לתמרורים, ציות לתיאוריה, תיאוריה, כאילו הכל זה תיאור שלי, כמו שהיא כתבה. ואז, מה אתה בעצם עושה? למשל, יש דבר שנקרא שיטת הניקוד. ברכב, אם אתה הנהג, והרכב שלך, אתה נהגת, ופעם אחת נסעת על 200, פעם אחת נסעת על 800, פעם אחת הפכת מטסלה לסטלה, היית מסטול. זאת אומרת, שבזמן הזה צברת נקודות. זאת אומרת, אתה לא אזרח טוב. אזרח לא טוב, מורידים אותו מהכביש. אסור לך לנהוג, אסור לך להיות במערכת חוקים שלנו. טוב, תגיד, איך אני אגיע מצפת לחיפה? או לרמת גן, או ל... לא משנה. אחד שמע, אין מה לעשות. אתה לא מציית. אז מה, שרסו לך מודל סיני, על מיליארדים של סינים. אמרו להם, תראו, כל סיני הוא רכב. יש לך נקודות. היית אזרח טוב או לא היית אזרח טוב? אתה תהיה אזרח טוב או לא תהיה אזרח טוב? זה הולך ונהיה פה. צברת נקודות, נכון? כי תבזבז על שטויות. צברת נקודות. תהיה הנושא המתמיד. אתה תלך, אבל הם לא מבינים שהצייתנות היא לשון מעקב, את העוקבים אחריך. הרי למה הוא רוצה שיהיה לך רק ויזה ולא כסף מזומן? שהעולם החופשי מתנהל במזומן, אפילו לא בכסף של האילומינץ, אלא בכסף, מלשון כסף, המתכת שנקראת כסף, נחושת, בדיל, זהב, עופרת, של כל אחד יש ערך בשוק העולמי. ואם היה לך עכשיו זהב, מטבע זהב, דינר זהב, שקל זהב, אז הוא ישווה את הזהב שלו. מה הוא שווה היום? מה שכתוב עליו, כשאתה מאמין בו. עכשיו, האמונה העיוורת שלך באותו נייר, אותו שטר, מה זה שטר? שטר הוא בעצם הסכם בין שני צדדים, שהבנק, שזה אותו שליט, נותן לך את מה ששלך בעצם. כאילו, אתה עכשיו חוסך, חוסך, ומי אתה חוסך? לא משנה, זה כבר תיאוריה אחרת, כי אתה חוסך משבילהם. זאת אומרת, אתה, למשל, דוגמה, הולך לבנק, רוצה 10,000 שקל הלוואה, אתה צריך לשלם על זה 500 שקל לחודש. עמלה, ריבית, איך שאתה לא רוצה, תקרא לזה. כשאתה נותן לבנק 10,000 שקל, אתה יודע מה אתה מקבל ממנו? נע בעין. שקל אתה לא מקבל. ועוד משלם עמלה על זה שאתה מחזיק את הכסף. אם אתה בן אדם עם מעט שכל, למה אתה מסכים לכזה עיוות בדין, בשלטון? למה אתה מסכים? אם אתה שותק, אתה מסכים. מה הולך פה? כמה אנשים יכולים להיות מטומטמים? אז כמה? כמה יש בארץ? 10 מיליון? 9.999 מטומטמים. אולי אחד, שתיים פה, מדברים כמוני. אתם לא רוצים לראות את המסך, את הטמטמת. צריכים להבין, איפה שאתה הולך זה שקר, איפה שאתה הולך עובדים עליך. ומי עובד עליך? הממשל. אומר לך, תראה, תגיד, האדמה, למי שייכת? לפי אחרת הדמוקרטיה, שייכת לחיים, לאיתן, ללילך, לירון, לדני, למשה. זה הכל הכל שייך, כי הכל של כולנו. אז מה פתאום יש מנהל? מה פתאום יש רוטשילד? מה פתאום הוא מחלק את האדמות? והוא מחליט שלערבים נותנים את האדמה ב-100 שקל. ואתה, יהודי, תעודת זהות, או יש לך איזה פאה, אם אתה תרצה כמו ערבי, קודם כל אין לך סיכוי. לא, אני נותן חינם, מים חינם, חשמל חינם, הכל חינם, ויש לו ייצוג בכנסת, אבל אתה מתנחל.
מה זה מתנחל? או אתה ש... אומרים לך, תשמע, אם האדמה היא פה, אז למה אין שוויון? יהודה ושומרון זה שם עברי מהתורה. יהודה, על שמו של יהודה, זה לא על שם של פלסטיני. כמה שהוא יצעק ויגיד שהייתה פה חרטת מנידה פלסטינית, לא הייתה פה מעולם. אבל ברוב שהשקר נכנס להתחלה תודעה, אבל תבינו, כל השקר הזה מותר לו לעשות. אתה יודע מה אסור לך לעשות? להסכים. מכיוון שזה מנידה שכולם מנזר השתקנים וכולכם שותקים, אז זאת אומרת שאתם מבחינה חוזית יצרתם הסכמה שבשתיקה. יש בחוזה או בחוק הבינלאומי, במיוחד בחוק בורא עולם, סעיף שנקרא הסכמה שבשתיקה או חוסר מחאה. אם לא מחית, אבוד לך. אם שתקת, אבוד לך. זאת אומרת, אמרו לך שחדר צריך לעלות מיליון, 4 חדרים, 4 מיליון, הסכמת לזה? למה היא עולה 4 מיליון? למה לבדואי זה עולה 0 שקלים? למה? ולך 4 מיליון. זאת אומרת, אז אתה, כי אתה במצרים, אתה משועבד עדיין לחומר ולבנים, ואתה גם שקרן, כי אתה הולך בליל הסדר וקורא אגדה באלף, לא באי. שלך אסור לקרוא לזה אגדה? מה זה האגדה הזאת? תגיד, יציאת מצרים, אני רוצה לצאת ממצרים, אני לא רוצה לשקר, אז אני לא יכול להגיד, עבדים היינו. כי אתה אבא של העבד, אתה ובנך וביתך ואביך, כולנו עבדים. זה בריאליה אמיתי, כי אין פה אחד שלא משועבד לחומר ולבנים. החומר זה הרכב, זה הריאות, זה הבגדים שלך, זה הנטוצי שלך, זה והקטוצ'י והבשמים של אשתך והנעליים של ההוא. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדבר. הסכמת ובזה ששתקת. ותדעו לכם שכל עוד הסכמתם שמחוקקים לכם חוקים ועושים פה את מה שעושים לכולנו ואנחנו שותקים, לא תוכל לבוא לא לבורא עולם, לא במשפט בשמיים, בלי שמחית. יש לך מצווה, כמו שיש לך מצווה לעשר, כמו שיש לך מצווה לתת צדקה, כמו שיש לך מצווה לשמור שבת, כמו שיש לך מצווה להניח תפילין, יש לך מצווה שאין לה סדר כרונולוגי. כל המצוות חשובות והשכר של אף אחת מהן לא ידוע. זאת אומרת, אז אני יכול לשים את הראשון בעדיפות שלי, מחו תמחה את זכר עמלק. מחו זה למחות בפה, ולמחות זה גם לקחת סכין או רובה ולהוריד לו את הראש. כי הקם להורגך, השכם להורגו. אז תבינו, כתוב עוד מצווה, כמו שעכשיו מזכיר לנו חיים היקר. אומר, לא, את עדיין לא נמצאת במקום הנכון. את עדיין חושבת שאנשים יצאו לרחובות. קודם כל בוא נקבל הסכמה. 99.9 מהאנשים שסביבנו מאופנתים בלי יכולת חשיבה אמיתית. אפילו לא אמוציונלית. מכיוון שמאופנת אפשר לעשות בו מה שרוצים, אז אני יכול להוציא עכשיו, אם יש לי את הדרך ההיפנוטית, להוציא עכשיו לרחוב 10,100,000. יש בקודים האלה של ההיפנוזה דרך מסוימת להוציא אותם. הטבח לא נגרם על ידי אף אחד. אני אומר, תנסו רגע להבין, מי שעשה את הטבח זה בורא עולם. הוא יצר אותו בשביל שנתעורר, ואתם רואים, אנשים לא רוצים להתעורר. הולכים, נותנים את הבן שלהם, את האח שלהם, את הבת שלהם, קורבנות למולך. מי ששולח לעיר כמו עזה חיילים,
שיתחנו להם את הצורה ויחסלו אותם, הוא לא טיפש, כי עד כדי כך טיפש זה לא יכול להיות. זה בן אדם מאופנת שלא רואה את לפניו ואחריו. נגד עיר, עזה זאת עיר, עזה היא לא סוריה, לא איראן, לא טהרן, לא מעצמה צבאית, זאת עיר. נגד עיר לא מוציאים טנקים, זה רמטכ"ל, ראש מטה כללי, מעוות ומעוות. למה הוא מעוות ומעוות? כי כולם פה מעוותים, אז הוא שמו אותו כחייל בכיר לחיילים מטורללים לגמרי. עכשיו, אם אתה חושב שהם יצאו להציל אותך מהמנהרות, שכל יום הורגים פה, נגיד שהלכת להציל חטופים, הרי לא הצלת אף חטוף. זאת אומרת, מתו, יש נגיד 200 חטופים, מתו 1,000 חיילים ו-10,000 פצועים. 10% מהצבא שלך הלך. וזה לא המת והפצוע. זה 10,000 משפחות מרוסקות שאי אפשר לשקם בדור הזה. אי אפשר לשקם. ואם אתה משקר את עצמך ועובד על עצמך, בחור בלי רגליים, בלי עבר מין, בלי ראש, בלי כל הדברים האלה, לא יכול לחיות, הוא לא יכול, והרואים שלו צריכים לסעוד אותו, ואם הוא מת הוא לא נקרא חלל, ואם יעמדו דום וישימו את הטמטום הזה, עוד ימשיכו עם צפירות על אותם חללים. כל נשמה כזאת שהלכה לנו, היא באה מתוך אי מחאה. לעיר, כל רמטכ"ל מתחיל יגיד לך, שלעיר לא שולחים צבא ככה, מה פתאום? אתה מסכן כל חייל וחייל, אומר לכם כמפקד, כל אחד שהחיילים שלו הם כמו בבת עינו, אז אתה לא מפקד. מה פתאום אתה שולח חיילים לעיר מבוצרת? עיר כזאת סוגרים לה את החשמל בדקה אחת. את הדלק, את המים ואת שרשרת המזון. כי הקם להורגך, השכם להורגו. ולכן הדברים האלה צריכים להיות ברורים ומובנים. כשאתה הולך להילחם עם עיר, אז הרי כולנו מבינים שזה תוכנית, אבל אתה צריך להיות סתום לגמרי להבין שאת התוכנית הזאת עשתה לך לא אחרת מאשר הממשלה והצבא שלך. אם אתה מאמין לרגע שיש איזה מישהו שפגד, או יש מישהו שעשה מחדל, לך תתאשפז, רואה את עצמך בחדר אטום, ואל תצא משם, כי השכל רחוק ממך מיליון קילומטר. עכשיו תראו, הדברים האלה מבחינת הרעיון, הרי בחרו אותנו, מוכרים אותך כל רגע, כל יום מתים בין 10 ל-20 איש נפצעים, ואתה לא מפסיק את זה, אתה נותן לזה, תגיד מה? הרי אתם יודעים שמטוס אחד עם הפצצות שיש, הרי שידרו לנו במשך העשור האחרון, התעשייה האווירית והצבאית וטכנולוגיות של רובוטים ושל מלחמות, של מטוסים שיודעים לרסק בתים, מטוסי דמק האלה, אתם יודעים, מטוסי, מה שנקרא, כלי טייס עוין בספר שלהם. נו, זה ברור שכל מה שהם עושים זה הם, אבל תראו, שותק, אתה מסכים. אז תגיד, למה אתה שותק? למה את שותקת? עשית סרט? תפרסמי אותו. תקימי אנשים, תקומו ותעשו. עכשיו, אם אין לך עם מי לדבר, דרך לדבר עם בורא העולם, תגיד לו, תשמע, חופרים פה מנהרות. עכשיו תראו, המצב הזה של עזה, מי שלא רוצה להבין, הוא מצב כפוי שהורג לנו את האחים, את האחיות ואת הצבא שנשאר לך כתוכנית יזומה. לא רוצים שיהיה לך צבא,
רוצים שיהיה פה הפיכה רשמית. יש, עד עכשיו יש פה הפיכה צבאית. רוצים אותה רשמית. קבוצה, או אני אומר קבוצה, אני אומר, ההסכמה שלך היא בשתיקה שלך. ואם אתה רוצה באמת לעשות שינויים, הדיבור שלך זה עם בורא עולם. תגיד, שמה אבא, אם אתם עולים מחר להר ציון, אתה יכול לדבר שם, שם זה שער השמיים, תורידי דמעות, תדליקי נרות, תבואו, תביאו, תכיני אוכל, תביאו מחר, תשבי בלילה, תגידי, זה לכבוד דוד המלך, זה לכבוד בורא עולם. תביאו, תעפו, לחמים, עוגות, פשטידות, אורז, לא יודע, כל, מיטוב כל הארץ, הכי טוב שיודעת לעשות. ותביא איתך מחר, 12 תצאו מהבית, כי מחר יהיה פקקים. אתם רוצים להגיע בזמן? תצאו ב-12. תצאו ב-11-12 ותגיעו בזמן. ומי שלא בא, אין לו חלק, אין לו חלק, אין לו זכויות, שתדעו. צפה בשידור, לא הגיע, לא עשה. בעיה גדולה. אבל פה רק נסכם את הדברים. קודם כל מחר, אני מציע לכם לצאת מוקדם, כי צפויים להגיע הרבה אנשים לירושלים. ותצאו מוקדם, תביאו אתכם מכל טוב הארץ. יש לכם פה את החשבון לתרומות, מי שיכול לתרום, יכולה לתרום, לתת צדקה, לתת מעשרות, השם יזכה אתכם באלף אלפים יותר. דבר נוסף, כל מי שמחר יגיע, תדעו לכם שהזמן הוא קריטי, הוא לא יודעים מה יהיה פה ביומיים שלושה הקרובים. זה לא פשוט המצב, אבל אנחנו יכולים לשנות אותו. יכולים, התפילה, כוח התפילה משנה הכל. אז, ואני מציע לכל מי שמגיע, בכלל, שגם יש לו קושי להגיע, שיגיע. דבר נוסף, בתוך ה... מי שיש לו חייל או חיילים, תזהירו אותם, שלא ירוצו, שכל פקודה שמקבלים, שיבדקו טוב, אם היא חוקית. יש הרבה מלכודות, יש הרבה אנשים שמתים על כלום. אין מי שיחקור את זה. והחיילים ברובם מוזרקים, אז המסכנים האלה, יש להם תדר במוח שלא עובד, תדר ההבנה. והם מחושפים ומאופנטים. אז קחו בחשבון שתזהירו, תשמרו על החיילים האלה, ותכריחו אותם שיתנו כל יום צדקה, לפחות הבסיס, צדקה תציל ממוות. ובאמת אני קודם כל מאחל לכולם שניפגש מחר בעזרת השם בהר ציון. אני קבעתי ב-4, תגיעו ב-12, תצאו מהבית, תגיעו ב-2. יש לנו שם שכר, יש שם באר פלאית. אני רוצה להגיד לכם, אפרופו הבבא סאלי ביום רביעי, הבאר הזאת, הבבא סאלי היה יורד במיוחד לטבול בה, כי זה בהר ציון, זה המקום שהמים מפקים בו, יש שם באר. למרות שמנסים לעצור אותם מכל מיני מקומות, אתם יודעים שהנוצרים האלה, האילומינצים שיושבים בצד ההוא, חופרים גם הם מנהרות, מנסים לנתב את המים, כי במים זה החיות, זה הכוח. אז אני מציע לכם, תבואו את מי שבא מחר, שיביא איתו בקבוקון, תיקחו את המים האלה, לא לשתות, כי צריך לפלטר אותם בשביל לשתות אותם. ולשים אותם במקום שבו אתם יכולים לעשות, כי במים יש כוח, מים של קדושה, במיוחד שמגיעים מהר ציון. אז רק בשביל זה כדאי לכם לבוא. אני אומר, באמת תארגנו, כנסו לתוך הקבוצה פה, תראו, שתביאו שלא יהיה כפילויות, שמישהו יביא אוכל, מישהו יביא את כל השאר. לא, לא, אי אפשר לטבול בה. פעם היא הייתה גדולה שאפשר להיכנס, היום היא מצומצמת, רק מורידים איזשהו כלי ואנחנו שואבים איתו את המים. זה לא מים לשתייה במצב שאתה שואב אותם, אתה צריך לפלטר אותם. יש דרך לפלטר אותם. לא, אבל זה מים שבהר ציון יושבים במקום קדוש, הר ציון זה קדוש, ראש חודש זה זמן קדוש. כשאתם מגיעים, אתם בעצם
כל הגוף שלכם מזדכך, כל הגוף שלכם נטען. צריכים להבין, להיות שם בשביל להבין. זה לא מקום פשוט. וזה גם כוח שפועל נגד כל היניקה של כל אותם ערב רב ואותם גויים, אותם מחשפים שקבעו את מקומם בהר הקדוש והנפלא הזה. אבל אין להם עוד הרבה זמן. הכוח שלנו, בעזרת השם, אין כוח, הכוח של יעקב, אל תירא עבדי יעקב. תגידו לעצמכם, אתם יודעים מי שלא נרדם בלילה או שיש לו בעיות של פחדים, כתוב אל תירא עבדי יעקב. תגידו את זה כמה עשרות פעמים, אל תירא עבדי יעקב, כי את צרה היא ליעקב וממנה יבשה. אנחנו נבשה מהצרה הזאת, והצרה הזאת להיבשה זה להינצל. ההינצלות היא בעצם העניין. שרון, מה יש לך? כל השאלות האלה, שאלי בפרטי. עכשיו, המים זה דבר קדוש. עכשיו, שאתה שם אותו, אפילו שאתה מניח אותו במקום, אז אתה כבר זוכה, נגיד, שם אותו ליד ספרי קודש. אתה יכול לשים מים על מקום כואב, כמו שעושים עם השמן של ה... זאת אומרת, אז אתה יכול להירפא. יכול, אם אתה מקדיש בזה את התפילה ואת היכולת של לתת את הכוח למים, אז אתה חלק מההצלה של הדבר הזה. טוב, תבואו בקיצור, נסביר לכם במקום מה הכוח של המים ומה הכוח של זה. טוב, דיברנו כבר הרבה, אני מברך את כולכם, קודם כל נתראה מחר, בעזרת השם, בבאר הסגולית, זה איפה שאנחנו תמיד יושבים, זה 5 מטר. משם הטיפה ימינה לרחבה, אנחנו נשתדל להגיע מוקדם יותר, נשתדלו גם אתם, כי תדעו, מחר יהיה עומס ופקקים, צאו מוקדם, בשעות של 5, 4, 5, אז תצאו לפני, תצאו ב-2, 3, כאילו, תהיו בירושלים לא ב-2, 3. טוב, תבורכו כולם, השם יברך את כל עם ישראל, ואת כל אלה שעולים וזוכים לעלות להר ציון, ו... השם ישמור אתכם, את החיילים, את הדליקו נר, רבי יצחק כדורי, מוצאי שבת לבבא סאלי. השם ישמור את כולכם, לילה טוב.